בוקר טוב לכל המשתתפות פה. אני רואה שעולות כאן. יופי, מצוין, אנחנו יכולות להתחיל. קודם כל אני מעריכה כל אחת שהגיעה לפה, באמת עצם זה שאנחנו משקיעות בעסק וחושבות איך להביא את הפרנסה הביתה. זה כבר דבר חשוב, משמעותי. רק שנייה. יופי. למעשה הסיבה שבכלל פתחתי את הוובינר הזה הוא כי ראיתי שליוויתי הרבה עצמאיות, ואחד מהדברים שחזרו על עצמם כל הזמן זה באמת המקום הזה של אני לא יודעת איך להגדיל רווח בלי לשנות את הזמן, את היכולות שלי, ובסוף כולנו יותר מבעלות עסקים, אנחנו כולנו יותר אימהות ורוצות להישאר במקום הזה כמה שאפשר. אז איך בעצם אנחנו עושות את זה? איך אנחנו מגדילות רווח ונשארות במסגרת שמתאימה לנו מבחינת הכל, מבחינת החיים, מבחינת מה שמתאים. יופי, אז אני רואה שיש לנו פה הרבה משתתפות כבר. תרשמו לי איזה עסק יש לכם, שאני יודע פשוט להביא את הדוגמאות המתאימות, הרלוונטיות בשבילכם, ואנחנו נתחיל בעזרת השם. אוקיי, אז יש לנו פה ממתגת, עוד קצת תגובות. מה עוד יש לנו כאן? איזה עסקים, עם איזה עסק אתם מגיעות? אפשר גם לרשום לי למה בעצם הגעתם, מה הייתם רוצות לשמוע פה. יופי. אז יש פה יועצת מס ומאפרת, מעצבת גרפית. אוקיי, אני רואה שהצ'אט היה חסום, אז באמת מגיעות עכשיו, סופרת, בונה אתרים, עורכת וידאו. שימו לב שבאמת רוב הנשים פה נותנות שירות, מעמדת, ממתגת, מעצבת, יועצת תעסוקה, פסיכותרפיסטית. אוקיי, מגוון מאוד. עורכת וידאו. יפה, אז למעשה באמת כשאנחנו מסתכלות על העצמאיות, רובנו בסוף נותנות שירות, וזה באמת אחד מהמקומות היפים, כי אין לנו סכום תקרה. אנחנו באיזשהו מקום יכולות תמיד להגדיל רווח, לשבת על איזושהי אסטרטגיה ולהגיע למקום אחר. היום בעזרת השם נלמד על הכלים, איך עושים את זה? יופי, מעמדת, מקלידה, מצוין. אז אחת רושמת לי פה, רוצה להגדיל לקוחות ללא עלויות פרסום. יפה. אנחנו כבר נדבר על מה אנחנו הולכות ללמוד היום, בעזרת השם. מצוין. יופי. אז מה אנחנו הולכות לעשות פה היום? קודם כל, פיתוח והתמקצעות אפקטיביים. איך בעצם אני בתור עצמאית יכולה לפתח ולהתמקצע בצורה אפקטיבית? כי היום השוק רווי מהכשרות, אנחנו יכולות כל יום למצוא עוד התמקצעות חדשה שבאמת יכולה להביא לנו תועלת. אז מה נכון לי ומה נכון לי להתמקד גם מבחינת משאבי זמן וגם תקציב. הדבר השני זה המשפיע הדומיננטי ביותר על הרווחים שלך, אחד מהמשפיעים שאני רואה שהם חוזרים על עצמם כמעט אצל כל עצמאית, שהם לא רק משפיעים על הרווחים, גם הרבה פעמים מהווים איזשהו חסם לרווח שאנחנו רוצות להגיע אליו. מודל לבניית פוטנציאל רווח גבוה. איזה מודל אני יכולה בעצם לקחת בשביל להגדיל פוטנציאל רווח, כן? בעצם יש לי מסגרת מסוימת, אני רוצה באותה מסגרת לעבוד ולהרוויח יותר. ואחר כך יהיה לנו בעזרת השם חשיפת תהליכים של עצמאיות בשטח, ולכל אלה ששאלו למה בעצם הוובינר ואיך הוא בחינם, אז בעצם כל אחת יכולה לקבל פה כלים ולעשות את זה עם עצמה, ואני יכולה להגיד לכם שבאמת נשים שעברו תהליכים גם בקבוצות וגם בסדנאות בקורסים דיגיטליים, באמת עשו את זה מדהים, ואפשר לעשות את זה בצורה יותר מקצועית, בתוכנית שיושבת אחד על אחד, ולפרוץ קדימה הרבה יותר מהר והרבה יותר גבוה. אז בואו נתחיל. קודם כל, עוד לפני שנתחיל, אני אספר לכם היכרות, מי אני ולמה בכלל. אני רואה שיש פה הרבה שאני מכירה בתלמידות, והרבה כאלה רק שנייה, סליחה, הרבה כאלה שבאמת היו אצלי או ליווי אחד על אחד, או ממש
מהקבוצות, ועוד הרבה חדשות שהגיע הזמן להכיר. למעשה אני מנטורית ומאמנת עסקית, ואחד מהדברים שבאמת הביאו אותי למקום הזה, זה הסיבה שהייתי באותו מקום כמו שכל עצמאית נמצאת פה. המקום הזה שמחפש ליצור שינוי, לעשות עם עצמי משהו, והמשהו הזה שישאר בתוך המסגרת שמתאימה לי. הרבה חשבתי, ליוויתי המון, ברוך השם כבר מאות עצמאיות, עד שהגעתי לאיזשהו מכנה משותף, מודל שאני מחלקת אותו היום ל3, כל אחת בעצם נמצאת במקום אחר, אבל זה מודל שהוא בסוף יכול לעזור לכל עצמאית, איפה שהיא נמצאת, לקחת את הכלים האלה ולעשות את השינוי. ובאמת כשאני מלווה עצמאיות, וכל אחת, איך אומרים, בילדים אין שיטות חינוך, כשמגיעים הילדים מבינים שאין שיטות חינוך, אז בעסקים יש בהחלט מקום לאינדיבידואליות לחלוטין, זאת אומרת כל עסק הוא מאתגר בפני עצמו, הוא דורש את הדרך הייחודית שלו, אבל מצד שני יש את המכנה המשותף שמשותף אצל כולם, יש כאלה שרק חלק ממנו יהיה להם בעצם צורך לשנות, ויש כאלה שזה כל המודלים במקביל, וכשהם עושות את השינוי הזה, המקפצה היא מטורפת. עכשיו, זה מקפצה שלוקחת לפעמים זמן, לא תמיד אנחנו רואים את זה ממש באותו רגע. אנחנו בונים את התוכנית, ויש כאלה שתוך חודשיים סיפרו לי על הכפלות, ממש הכפלה בהכנסה, יש כאלה שקח להם את החצי שנה, ויש כאלה טיפה יותר, זה מאוד תלוי עם איזה בסיס מגיעים. אבל בסוף המודל הזה יכול לעזור לכל עצמאית. אז בואי נראה בעצם, נתחיל עם מודלי הרווח שלנו. למעשה, במודלי הרווח יש לנו שלוש מודלים, שלקחתי אותם בעצם, הם המודלים העיקריים שעליהם אני מדברת היום. כמובן שכל תהליך של עצמאית מתחיל בבנייה של תשתיות. היום אנחנו נלמד על איך בונים תשתית רווח, ואחרי שאת בונה תשתית רווח לכל אלה שבעצם רוצות להגיע למקום הזה של איך מגייסים לקוחות, אז אפשר לגייס לקוחות. זה כבר תהליך משני, ואני נותנת חשיבות הרבה יותר גדולה למקום הזה של תשתית, של עסק מבוסס, של יצירת אמון, של מה אני מוכרת, מהמקום של שיווק וחשיפה, כי תמיד אנחנו רוצות לשיווק ולחשיפה, תמיד אנחנו רוצות כבר להגיע למקום הזה של להביא לכאן לקוחות, אם אנחנו נחשוב טיפה קודם, השיווק והחשיפה יעבדו פי כמה. אז מה שאנחנו עושות היום בעצם, זה להבין איך אני יכולה ליצור לעצמי את התשתיות האלה. אז יש פה 3 מודלים, פיתוח מיומנות שטח, זה המודל הראשון, המשפיע הדומיננטי ביותר, ובניית פוטנציאל רווח. אנחנו נלמד כל אחד מהם, איך אנחנו עושות את זה בפועל בשטח. קחנו בחשבון שכל אחד מהמודלים פה, זה ממש מודלים שהם מאוד מאוד מתומצתים, זה כלים שתמצתתי, ובאמת אפשר לקחת כל אחד מהם, תרחיבו, תעברו אחר כך למצגת, תרחיבו את זה עם עצמכם, זה דבר מדהים, ואפשר לעשות אותו באמת שינויים גדולים. המודל הראשון הוא פיתוח מיומנות שטח. כשאנחנו מדברות על מיומנות שטח, זה אחד מהכאבים הכי גדולים, שמשאירים את העצמאיות באזור הנוחות שלהם, במקום הטבעי, שבעצם רק מתפתח, אבל נשאר באותו מקום. אז בעצם אנחנו מדברות על עצמאית, שנמצאת, יש לה תשתיות עסקיות כבר, יש לנו כבר תגרים לקוחות הראשוני, לא יצאנו הרגע מהלימודים, כבר יש לנו תגרים לקוחות, ויש לנו 2 אפשרויות מה אנחנו עושות במקום הזה. אפשרות ראשונה, אני משקיעה משאבי זמן ותקציב בהתמקצעות ולמידה, שזה מה שציינו קודם, השוק היום מוצף. יש כל כך הרבה הכשרות, כל בן אדם שטיפה הופך להיות, אפשר לומר, מתחיל באוטוריטה התחלתית אפילו, כבר פותח איזשהו קורס, והמטרה שלו היא להביא כמה שיותר אנשים, ולספר לכולם שתקשיבו, בלי זה אתם לא יכולים להתפתח. מה שקורה שכי אין תחום שאין בו אפשרויות להתמקצע, ואנחנו מרגישים שהעולם בעצם מביא אותנו למקום הזה, ואין לנו ברירה אלא כל הזמן להשקיע בהתמקצעות, זה נכון. רק השאלה על מה אני שמה את הדגש. אם אני שמה את הדגש על התמקצעות ולמידה, אני נשארת במקום של למידה. זה אומר אני משקיעה, בדרך כלל יצא לי לעבוד עם איזה אחת שסיפרה לי שעשינו חשבון ש80% מתוך הזמן העסקי שלה היא משקיעה בלמידה, וזה היה אחרי 3 שנים שהיא כבר הייתה בתחום. וזה בעצם מביא אותה למקום של פיתוח איטי. כמעט אין הזמן להשקיע באיך אני מביאה לקוחות, כי אני עדיין לא נמצאת במקום שאני רוצה להגיע אליו. ויש את האופציה השנייה. יש את האופציה שאומרת, בואי תצרי משפך שיווקי, יש לך כבר בסיס, יש לך גרעין לקוחות,
במקום כל הזמן ללמוד, תמשיכי ללמוד, אבל את הדגש, את הזמן העסקי שלך תנצלי בעיקר לבנות משפך שיווקי ממוקד, ואז להתמקצע מהעבודה בשטח. זה אומר שקודם כל אני יושבת עם עצמי, חושבת מה החזון שלי, לאיפה אני רוצה להגיע, אני בונה משפך שיווקי נכון, ועוד מעט אנחנו נרחיב על זה טיפה יותר, וכשיש לי בעצם, ואז הלקוחות מגיעים. עכשיו, יכול להיות שהלקוח הגיע, הוא דורש ממני, הוא רוצה שאני אמכור לו איזשהו פתרון לצורך עוקב, כי תמיד מחירה היא פתרון לצורך עוקב מסוים, הוא רוצה שאני אמכור לו משהו, יפה, אני עדיין לא מתמקצעת בתחום, אני רוצה לתת לו עבודה מושלמת, במקביל אני לומדת, יכול להיות שכל מה שהלקוח הספציפי הזה יכניס לי עכשיו ברמת הרווח, אני בעצם אשקיע בלימודים במקביל, זה יכול להיות לימודים אצל אחת שהיא אוטוריטה בתחום, ואני אקח אצלה שעה מסוימת, אני אלמד את התחום, ואז בעצם אני אוכל לספק ללקוח שהגיע אליי עכשיו, לתת לו את העבודה המושלמת. הלקוח הבא כבר יקבל מן המוכן. מה שקורה בעצם בהתפתחות הזאת, ההתפתחות היא הרבה יותר מהירה, משמעותית. זאת אומרת, אני ממשיכה להתמקצע, אני ממשיכה ללמוד, אני ממשיכה להיות עם יד על הדופק בשביל לבדוק שאני נמצאת ביחד עם כל העולם, יודעת מה קורה, גם משפרת את יכולות העבודה שלי, אבל בסופו של דבר אני מקבלת לקוחות ומשקיעה את הזמן שלי בשביל להביא את הלקוחות. ואז תוך כדי תנועה, הפיתוח הרבה יותר מהר. גם יותר מזה, קחי בחשבון שכל לקוח שמגיע אלייך בעצם הוא לקוח שמפרסם אותך. אז המפה לאוזן בעצם קורה הרבה יותר מהר, וממילא אני מקבלת לקוחות ומתחילה להרוויח. זה היה המודל הראשון. יש כאן מישהי שרוצה לשאול על המודל הזה? אוקיי, אני רואה שמישהי שאלה פה על זהבי סגל, הרבה מתבלבלות בינינו, אז אנחנו לא... זהבי סגל גר בצפון, אני בינתיים בדרום, אז לא. אוקיי, אז יש פה מישהי שואלת איך יוצרים משפך שיווקי. אז זאת באמת שאלה, אנחנו נתייחס אליה בהמשך, לא ניתן על זה את הדגש, זה בעצם עוד נושא בפני עצמו, אולי נעשה את זה בהמשך. לגבי עוד שאלה שעלתה פה, ואנחנו כבר נמשיך למודל הבא, תחום חדש ורוצה להביא לקוחות ראשונים, זה בעצם ליצור תדרים לקוחות הראשוני, וזה עוד משהו שצריך ללמוד איך לעשות אותו, אנחנו פחות ניתן על זה את הדגש, למרות שכשאני בנויה עם העסק שלי מבפנים, יהיה לי גם יותר קל להבין איך אני מביאה את הגרעין לקוחות הזה. אז תראי, יכול להיות שתקבלי על זה גם מענה. אוקיי, בסדר. אז אנחנו מתקדמות למודל הבא. המודל הבא שלנו הוא בעצם המשפיע הדומיננטי. אני לא רציתי לקרוא לו אמון מנטלי, למרות שזה בדיוק זה. כי בעצם מה שהכי משפיע עלינו, בסופו של דבר, זה הסיפורים שאני מספרת לעצמי. מה הם הסיפורים שאני מספרת לעצמי? לא תמיד אני מודעת אליהם, והרבה פעמים אני משליחה בעצם את כל הסיפורים האלה על הלקוחות שלי, שעבדתי בשבילם עד השעות הקטנות של הלילה, והיה להם פרויקטים גדולים, וכמה חודשים שלא יכולתי להתמקצע וכולי וכולי, ולא יכולתי לבנות משפך, וכל מיני סיפורים כאלה, אבל בסופו של דבר, בדרך כלל, זה יושב על משהו שאני מספרת לעצמי. מה אני מספרת לעצמי בעסק שלי? אני מספרת לכם פה סיפורים שגם מתפיסות שהיו לי בעבר, וגם מתפיסות שאני שומעת מעצמאיות שמגיעות אליי, ונראה בעצם איך אני יכולה לשנות אותם. אגב, כל אחת ששומעת בעצם את הסיפורים האלה, יכולה לחשוב עם עצמה, תוך כדי תקחי דף ועט ותרשמי לעצמך, מה קורה לי בפנים, איזה סיפור אני מספרת לעצמי. אז סיפור ראשון, אני עובדת בעסק, אבל זאת לא השליחות שלי. הסיפור הזה קרה לי הרבה פעמים, אבל לאחרונה יצא לי לשבת עם איזה לקוחה, והגענו למסקנה שהרווח הגדול שלה נמצא דווקא בתחום שהיא זנחה בצד, היא החליטה שזה לא התחום שלה. שאלתי אותה למה זה לא התחום שלך. המסקנה הייתה מאוד מעניינת, היא אמרה לי תראי, אני לא רוצה לעבוד עם הקהל הזה, כי הקהל הזה הוא הקהל של העולם הגדול, אני רוצה לעבוד עם אלה שמחפשים ערכים, שרוצים דווקא שאני אחזק אותם בערך רוחני. שאלתי אותה, תגידי, למה יצאת לעבוד? מה בעצם השליחות שלך? ופה הגענו למסקנה שבעצם מה שהוביל אותה בכל הסיפור, היה שהיא רוצה להביא ערך רוחני, והרגישה שזאת השליחות שלה, וכשהיא הבינה שהשליחות שלה בלצאת לעבוד ולפרנס, זה פשוט בשביל לפרנס, פה נוצר השינוי.
אז אני עובדת בעסק, אבל זאת לא השליחות שלי, אז פה תדייקי עם עצמך, אז מה בעצם השליחות שלי? האם אני מרגישה שאני צריכה לעשות פה שינוי, לפעמים זה שינוי במוצר עצמו, במה אני מספקת, הוא לא מתאים לי, אני לא מחוברת אליו, אני יכולה לעשות משהו שאני הרבה יותר יצליח בו ויתפרנס ממנו, או שהסיפור שלי הוא כי אני מעריכה משהו, והחלטתי שזה הדבר היחיד שדרכו אני מביאה את הפרנסה הביתה. עכשיו, כשאני לא מחוברת לזה, אז אני גם, בסופו של דבר יש לי חוסר סיפוק מהעבודה, וזה מה שגורר חוסר הצלחה. אם אני אספר לעצמי, יש בי יכולת לעזור להמון אנשים, זאת השליחות שלי בעולם, אין עסק שלא בא לעזור לאנשים, אין דבר כזה. אם את אף פעם לא שאלת את עצמך במה אני עוזרת לאנשים, אז בעצם את נמצאת עדיין במקום שלא מבין מה את מוכרת. חייב להיות שאת עוזרת לאנשים, את עושה להם טוב, אז אם יש לך את המשפט הזה בראש, וזה מה שבעצם, זה המנוע הפנימי שלך, את תמיד תהיי מסופקת אנרגטית, וזה מביא הצלחה, וזה מביא אותנו גם למקום של חשיפה, ומקום שאומר, אני צריכה לספר לכמה שיותר אנשים שאני קיימת, כי אני יכולה לעשות להם טוב. והכלים שקיבלתי משמיים ואני רוצה לעשות איתם טוב, אז אני גם אחשוף את העסק שלי ברמה טבעית. זה פשוט קורה. סיפור נוסף שאני מספרת לעצמי. לא בטוח שלקוחות שלי מקבלים פתרון לכאב או לצורך שלהם. הסיפור הזה הגיע לי מלקוחה שליוויתי תקופה, ומדי פעם היא אמרה לי, תקשיבי, לא יודעת, זה לא זה, אני מרגישה שכשאני עושה את המחירות בפועל, אני לא מצליחה לשכנע את הלקוח. אמרתי לה, תקשיבי, את לא משכנעת, בואי נחשוב מה קורה פה. את הרי לא משכנעת, את באה לספר ללקוח, יש פה פתרון, יש לך כאב, צורך, אני באה לתת לך פתרון. אז מה יושב כאן? ואז היא פלטה לי משפט כזה, היא אמרה לי, אם אני הייתי הלקוחה של עצמי, לא הייתי קונה. ופה אנחנו צריכות לשים לב לשני דברים. קודם כל, קחי לחשבון שאת בעצם בתור בעלת עסק יכול להיות שלא היית קונה באמת. יכול להיות שלא היית קונה מעצמך כי את יודעת לעשות את זה לבד, אבל תיכנסי רגע לנעליים של הלקוח שלך, הוא לא יודע לעשות את זה לבד, הוא צריך אותך, את עוזרת לו כי הוא טכנית, או שאפילו אין לו עכשיו זמן לעשות את זה, כן? קונדיטורית שאומרת לי, תקשיבי, הלקוחה שלי אמרה לי, אני יודעת לעשות עוגות מהממות, רק אין לי זמן, נו, אז באת לתת פה איזשהו פתרון? אז האמון שלי בפתרון שאני נותנת הוא קריטי וחשוב. תיכנסי לנעליים של הלקוחה, תצאי מתוך הבועה הזאת של מה אני נותנת, ואני לא באה לסחוט את הארנק של האחרים, אלא באה לעזור לאחרים, לתת להם איזשהו פתרון לכאב או לצורך. אני אספר לעצמי שלקוח שמגיע להם מקבל פתרון מדהים, ואני אהיה משוכנעת בזה, לא מן השפה ולחוץ, תחשבי על זה, משהו שהוא לא יכול לקבל מאף אחד אחר, ואגב זה אחד מהכלים של הבידול, כשאני חושבת לעצמי, אני בעצם נותנת משהו שאף אחד אחר לא היה יכול לתת אותו כמו שאני נותנת. לא בטוח שהמוצר הוא אחר, לא בטוח שאני מספקת פה משהו שאף אחד באמת לא נותן. אבל בדיוק כמו שאני מבינה, שאני משהו אחד, אני ייחודית, אף אחד אין לו את הכלים ואת היכולות בהרכב שלי, באותה מידה אני גם יכולה להבין שגם בעסקים זה ככה, בעלת שירות מאוד מאוד, כנותנת שירות את מאוד מאוד משפיעה על המוצר ועל השירות שאת מוכרת. חייב להיות שאת בעצם מספקת פה משהו אחר ממה שכל אחת אחרת הייתה מספקת. יש פה אמירה אחרת, יש פה נניח שאת אחת מאוד מאוד שירותית מול אחת שמבחינתה הרבה יותר חשוב לה להביא רמת איכות מאוד מאוד גבוהה. כל לקוח בסוף מחפש מה שמתאים לו, אבל ככל שאני יודעת וברור לי מה הדבר שאני נותנת, מה הדבר שאף אחד אחר לא יכול לתת כמוני, ממילא תהיה לי חשיפה יותר רחבה, והצלחה במחירות. הצלחה במחירות זה מאוד ברור, חשיפה רחבה כי זה פשוט מגיע. זה דבר שקורה באופן טבעי כשאני מאמינה במוצר שלי. וסיפור נוסף שאני מספרת לעצמי, וזה אחד מהסיפורים שאני חושבת שככל שעובר הזמן, פתאום אנשים קולטים שהמשפט הזה הוא פשוט חסם אותם מלגדול. ההבנה היא, אז יש משפט כזה שאני מספרת אותו, תראי, המשפחה שלי דורשת, אין לי אפשרות לעבוד יותר שעות, וניסיתי כבר הכל, ובאמת מגיעות אליי עצמאיות מתוסכלות, אחרי שהם ניסו באמת הכל. ולהוסיף שעות, ברוך השם, המסגרת בדרך כלל לא מאפשרת יותר מדי, והאמת שגם היינו מוסיפות הרבה שעות, בדרך כלל זה עדיין משאיר אותנו ברמה כזאת של בואי ניתן יותר שירות, בואי ניתן יותר ללקוח, לא תמיד זה יגדיל לנו רווח. ואז אנחנו אומרות לעצמאים, טוב, ניסינו הכל,
אין לנו אפשרות בעצם להגדיל עוד שעות, גם לא ללמוד קורסים, אז אין לנו סיכוי להביא 20,000 לחודש. השם יעזור, זה מה שיש לי. עסק קטן. זה מה שקורה בעצם, זה המשפט שעומד לי בראש. עכשיו, אני לא אגיד לכם שזה פתרון קסם, וברור שיש פה את ההשתדלות שאנחנו צריכות לעשות עם עצמנו, אבל יש פה עוד איזושהי חשיבה אחרת. החשיבה היא, אם השם יצר מציאות, הוא הרי יצר את המציאות שהמשפחה שלי צורכת לחודש, נניח, סתם נתתי פה לשם הדוגמה, כי זה פחות או יותר הסכומים שאנחנו רוצות להרוויח בשביל המינימום של הבסיס. אם המשפחה שלי צורכת היום לחודש 20,000, וכשאנחנו חושבות לפעמים אנחנו רוצות להגיע ליותר, כן, 30-40, כי אנחנו רוצות להשאיר בצד וכולי, אני אמצא דרך ליצור צינור שיפעיל את ההכנסה הזו. אגב, זה היה דיון שהתפתח באחת מהקבוצות, דיון מאוד מעניין. אחת שיתפה שהיא אחת מאמנת כלכלית, והיא שיתפה שבעצם כל משפחה שמגיעה לאמון כלכלי יכולה באיזושהי דרך למצוא את השינוי שיוביל אותה לסכום שהיא צריכה, אבל קודם כל צריכה להיות מודעת לצורך, לכמה אני צריכה בחודש, ושלב הבא, איך אני יוצר את השינוי הזה. ואז הרבה נשים התקוממו ואמרו, תקשיבי, זה לא עובד ככה באמת, כי בסוף אנחנו עושים את ההשתדלות ובורא העולם הוא זה שמכניס, ופה הדגש הוא מאוד מאוד חשוב. אני יוצרת צינור שבדרך הטבע יכול להביא לי את הסכום החודשי שאנחנו צריכים בשביל המשפחה, בשביל ההוצאות, בשביל מה שאנחנו צריכים, בשביל כל מה שאנחנו רוצים. אני יוצרת את הצינור הזה. זה בדרך הטבע יכול להגיע, אם יגיע או לא יגיע זה בידי שמיים. אבל בדיוק כמו שאנחנו מבינות שאנחנו לא יכולות לפתוח גמח ביצים, וכשההכנסות שלנו אנחנו רוצים להגיע להכנסה של 50,000 לחודש, זה מאוד מאוד ברור, אז אנחנו ניצור פה איזשהו שינוי. זה יכול להיות שאנחנו נתחיל לפתוח מחירה סיטונאית, ברמה של פריסה ארצית. אפשר למצוא את השינויים, אבל כל זמן שהצינור הוא קטן, ולא עשיתי עבודה עם עצמי בשביל להרחיב אותו ולהביא בדרך הטבע את המשכורת שאני רוצה להביא, אז נשארתי במקום הקטן. ברגע שאני מבינה שיש לי אפשרות להרחיב את הצינור הזה, לעשות איזושהי חשיבה איך בדרך הטבע זה יכול להגיע, העסק גדל ומתפתח. והמשכורת נשארת תמיד בידי שמיים, מפתח הפרנסה בידיים שלו, לא באמת בידיים שלנו, אף פעם לא. אוקיי, לפני שאנחנו עוברות למודל האחרון, רק תגידו לי אם יש לכם עוד מישהי שרוצה להגיב על זה, תובנה מעניינת, שאלות. אוקיי. זאת אומרת שיש פה בידול מדויק בין צינור לבין הבנה של פרנסה משמיים. תודה. יפה. התועלת שאני מביאה לקבוצה קטנה לכמה שיותר אנשים. רק שנייה, אנחנו נראה רגע שנייה את כל השאלות ונעבור הלאה בעזרת השם. אז מישהי שואלת פה שאלה מעניינת, האם מספיק רק להאמין? רק שנייה, האם מספיק... או שצריך לעשות באמת דברים שמראים שאני מאמינה בגדילה. לדוגמה להביא עובדת נוספת. אז זאת שאלה מאוד מעניינת, כי למעשה הצורת גדילה שלנו היא מאוד מאוד אינדיבידואלית. אין לנו אפשרות אף פעם לאמוד באמת מראש, כאילו לתת איזושהי תבנית, בואי תקשיבי, תעשי 1, 2, 3 וזה מה שיגדיל אותך. תביאי עובדת, תלמדי עוד משהו, זה מאוד אינדיבידואלי, ועוד רגע אנחנו נגיע בעצם איך אנחנו מפתחות פוטנציאל רווח, אז אנחנו גם נבין איך בעצם אנחנו יכולות, יש לנו כל מיני אפשרויות איך להגדיל את העסק, וגם נראה שזה לגמרי אינדיבידואלי. כל אחת לפי הנתונים שלה, לפי העסק, לפי התחום, לפי הנישה שהיא מתמקצעת בה. הנתונים ממש משתנים. אוקיי, ואנחנו מתקדמות הלאה. אני רואה שיש פה עוד שאלות, אני אתייחס אליהם בעזרת השם מי שרוצה, קודם כל יכול להיות שתקבלו על זה מענה עכשיו, אם לא אפשר גם במייל או בטלפון בשמחה רבה. אנחנו הגענו למודל השלישי, וזה המודל הכי מעניין. בנייה של פוטנציאל רווח.
אז הגענו למסקנה שאני רוצה להגדיל הכנסה, חייבת להגדיל הכנסה, בסדר? יפה. מה אני עושה פה? הזכרנו את הנקודה הזאת קודם, מי אמר שצריך לעשות משהו? אז יש כאלה שנשארות באזור הנוחות, בעצם אני מחכה לניסים. המשפט הנכון יותר, אני יכולה להגדיל פוטנציאל רווח, לפחות לנסות, כן? זאת ההשתדלות שלנו, וזאת השתדלות לפרנסה בדרך הטבע. זה מה שבורא העולם רוצה, שנגדיר בעצם נגדיל את הצינור שלנו שבדרך הטבע זה יוכל להגיע, ומכאן ואילך ההשתדלות מבחינתנו כיסינו אותה. עכשיו יש לנו את מודל ארבעת המרחיבים, יש 4 אפשרויות בעצם להרחיב את פוטנציאל הרווח, להרחיב את הרווח שהעסק שלי מביא כיום. נתחיל עם המודל הראשון, למודל הראשון אני קוראת זינוק מנקודת החיבור שלי, מי שהשתתפה בסדנת תעופה עסקית אז ממש נתתי שם הדרכה מלאה, איך בעצם אני מוצאת את נקודת החיבור שלי לעסק ומתקדמת ממנה. עכשיו למה זה מודל רווח? למה זה מודל שמרחיב את נקודת הרווח שלי? בואו נבין רגע דבר כזה, כשאני עובדת בעסק שאני לא מספיק מחוברת אליו, ולא משנה למה, לפעמים אני באמת מחוברת, רק אני חושבת שזה לא בדיוק אני, מכל מיני סיבות שבעולם, מה שקורה בשטח, שאין לי סיפוק, אין לי מוטיבציות ואין לי הצלחה. אז השלב הראשון, כשאני יושבת עם לקוחה, ורוצה, ותעשו את זה גם עם עצמכם, זה תרגיל מדהים. כשאני רוצה בעצם, קודם כל לפתח את המקום הזה של פוטנציאל רווח בעסק, אני אשאל את עצמי, איך בעצם, מה הדבר שהכי נחמד לי בעסק? איזו נישה אני הכי מחוברת אליה? ופה אני נותנת משל מאוד מעניין, שאני חושבת שהוא פותח לנו איזשהו צוהר להבנה, מה בעצם, איך אני יכולה להתחבר, מה נכון לי ואיך אני יכולה להתקדם. בואו ניקח רגע מכונת כביסה. מכונת כביסה, נניח שהיא העסק שלנו, והמטרה שלה מאוד מאוד ברורה, המטרה שלה היא לנקות. עכשיו, מה לנקות? כשאני מסיימת לימודים, אני אומרת לעצמי, אני יכולה לנקות הכל. אבל מה שקורה בשטח, אז פעם אחת אני אכניס כלים, פעם אחת אני אכניס משחקים, ועד שאני אבין שבעצם מכונת הכביסה שלי מכובסת בגדים. אני פעם אחת ילך לצלם, פעם אחת למדתי נניח גרפיקה, ומלמדים שם הרבה מאוד נישות, שזה אחד מהדברים שמאוד מבלבלים, למדנו המון דברים, אז על מה אני מתמקצעת, יש לי אפשרות לתת הכל. אז פעם אחת אני אצלם, ופעם אחת, ואז אני אראה, רגע, צילום פחות מתאים לי, הוא שוחק אותי, המכונה שלי לאט לאט מתקלקלת, נכון, יכול להיות שהיא מנקה, אבל זה לא בשבילי. אז רגע, מה בשבילי? אוקיי, אז הבנתי שאני אוהבת עם המכונה שלי, עם הכישורים שלי, עם האופי שלי, אני רוצה לכבס בגדים. יפה, מצוין, אז הבנתי קודם כל שלב ראשון. עכשיו, בתוך הכיבוס של הבגדים, יש לי כמה מסלולים. מה המסלול שהכי מתאים לי? אז היא יכולה אחת למצוא איזושהי שיטה, איך להוריד כתמים מבגדים לבנים. יפה, מכאן ואילך היא פיתחה שיטה. והשיטה הזאת התפתחה אגב, רק דרך מה שאמרנו קודם, דרך עבודה בשטח. זאת אומרת, עבדתי עם לקוחות, הבנתי מה הפתרון שאני מציעה בצורה הכי מקצועית, ואחרי שהבנתי מה בעצם אני עושה הכי טוב, אז אני יכולה לספר לכולם, תקשיבו, יש לי שיטה שמנקה בגדים לבנים, לשם הדוגמה, ואנחנו יכולות לקחת את זה לכל תחום שהוא. יש נישה מסוימת, שזאת הנישה שלי, שם אני מצליחה הכי. עכשיו, כשאני מבינה במה אני מצליחה, על זה אני בונה את המשפך השיווקי, אני מבינה מי קהל היעד שמחפש אותי, בדיוק כמו שאני, במקום שאני מחוברת אליו, ואני מתמקצעת שם, וההצלחה בעצם גוררת הצלחה. אני מצליחה בתחום, מגיע עוד לקוח, הוא מביא את הלקוחות הבאים, לי זה נותן סיפוק, אני מתמקצעת יותר, כי ככל שעובר הזמן אנחנו מתמקצעות, וממילא גם הרווחים גדלים. כי אם, תמיד אני נותנת את הדוגמה של רופא, כי רופא בעצם זה המקום שאנחנו הכי רואות את זה מבחינת הגדלת רווח. ככל שהרופא מתמקצע בנישה יותר ספציפית, כל ניתוח אצלו יכול לעלות משכורת של כמה שנים. למה? כי הוא התמקצע בנישה מאוד מאוד ספציפית. עכשיו, לא תמיד אנחנו צריכות להתמקצע בנישה מאוד ספציפית, יש לנו את אפשרות הגובה ואפשרות האורך, עוד רגע אנחנו נלמד על זה, אבל בגדול, ככל שאני מחוברת יותר למוצר שלי, ממילא אני גם אצליח יותר ויביא עסק יותר גדול. זה אומר שהרווח השעתי שלי גם גדל. המודל השני, המרחיב השני, זה ריסטארט עסקי, וזה הדבר הבא שאנחנו עושות בבנייה של תשתיות. ריסטארט עסקי זה אומר שאני יושבת רגע עם כל המכלול של העסק שלי. בודקת
מה קורה איתי בהתנהלות של העסק, גם בהתנהלות מבחינת זמן, אבל לא רק, בעיקר התנהלות של מה אני נותנת ללקוח ובאיזה צורה, איך אני נותנת לו את השירות, מה קורה שם בניהול מחירות, כמה אני מרגישה שהלקוח סוחט אותי, כמה אני מרגישה שאני נהנית מהשירות שלי, וגם מבחינת ההיקף, מה אני נותנת לו, באיזו צורה, כמה אני מרשה לעצמי וכמה אני לא מרשה לעצמי. ככל שאני מודעת קודם כל למה שקורה היום, והשלב הבא זה לאיפה אני רוצה לקחת את העסק שלי, איך אני רוצה לעבוד, מה אני רוצה לתת לו, מה אני לא רוצה לתת לו, בעצם אני יוצרת לעצמי איזושהי מסגרת שהיא עבודה כמו בחלומות, כמו שאני רוצה. בתוך המסגרת הזאת אנחנו נלמד איך להגדיר רווח. וזה בעצם המרחיב השלישי. המרחיב השלישי בעצם אומר דבר כזה, יש לי כבר מוצר, אני כבר מוכרת אותו. עכשיו, פה יש לי אפשרות להגדיל את הרווח השעתי. לא תמיד זה רווח שעתי, לפעמים זה רווח פר מחירה, זאת אומרת, אני מוכרת פה משהו, זה יכול להיות מוצר פיזי, או שירות מסוים שכבר ממילא בניתי, יש לי אפשרות לארוז אותו מחדש, ולהביא בשורה או פתרון יותר גבוה, ואז ממילא, האריזה, המוצר יעלה הרבה יותר. סך הכל רק החלפתי אריזה. מה זה אומר החלפתי אריזה? אני אתן לכם דוגמה בשביל שתבינו שזה לא יישאר ברמה התיאורטית. זה קורה לי הרבה מאוד עם לקוחות שמגיעות אליי בעיקר נותנות שירות, שתמיד יש לנו איזושהי תפיסה כזאת שיש לי את המוצר שלי. נניח אני בונה אתרים, נניח אני ממתגת, בסדר? יש לי את המוצר שאני מוכרת ללקוח כי זה מה שלמדתי. כשאני יושבת אני חושבת מה עוד אני נותנת ללקוח, הרי הלקוח הגיע עם איזשהו צורך או כאב. כשאני חושבת מה עוד, פתאום אני אומרת לעצמי, רגע, כל לקוח שמגיע אליי, אני גם נותנת לו דרך איך לשווק את עצמו. כל לקוח שמגיע, אני גם בונה לו איזושהי אסטרטגיה. על הדרך אני גם מפנה אותו לכל מיני בעלי מקצוע משלימים, כדי שהוא יקבל פתרון יותר מקיף. יפה, כשאני מבינה שיש פה עוד דברים, אז אני אשיים את המוצר שלי, יארוז אותו מחדש ויגיד ללקוח, תשמע, אני נותנת פה בעצם, אני אתן לך פתרון, הרבה יותר רחב ממה שאתה חושב. אתה הגעת אליי, זה סיפור שקרה לי באמת בעבר, כשהייתי ממתגת, זה סיפור שאני מאוד אוהבת להשתמש בו, כי הוא ממש מגדיר את הסיפור הזה של אריזה חדשה. הייתה לי פעם שיחת טלפון, מישהי מתקשרת אליי, אמרתי, תגידי כמה את לוקחת על כרטיס ביקור? יפה, ואני נותנת רק, הייתי יכולה להגיד לה ישר, תקשיבי, אני לא עובדת בכלל בכרטיסי ביקור, אני ממתגת, נותנת חבילה מושלמת ללקוחות, את רוצה? מצוין. לא, אז אני פשוט, קודם כל אמרתי, רגע, אני צריכה להבין מה הצורך שלה, מה הפתרון שהיא מחפשת. שאלתי אותה, תגידי, למה צריכה כרטיס ביקור? צריכה להסביר לי, אני רוצה להביא לקוחות, אז חשבתי לשים את הכרטיס ביקור, אין לה לוגו, אין לה כלום. היא רוצה כרטיס ביקור, היא רוצה לשים אותו בכל מיני מקומות, ולהביא דרכו לקוחות. שאלתי אותה, אמרתי לה, תקשיבי, אני יודעת מתוך ידיעה, כי אני עובדת עם הרבה מאוד עסקים, ואני יודעת שזה לא משהו שיעבוד לך, בשביל להביא את הפתרון, שאלתי אותה כמותית, גם כמה לקוחות את רוצה להביא, איזה סוג לקוחות, בשביל להביא את הלקוחות האלה, את צריכה משהו אחר. ופה סיפרתי לה על הפתרון, ארזתי לה מחדש את המוצר, סיפרתי לה שיש פה פתרון אחר לצורך או לכאב שלה, והוא פתרון שאני מאמינה בו, כמובן זה חייב להגיע מהמקום הזה, אחרת אין לו אפשרות למכור. מה שקרה היא אמרה לי מראש בתחילת השיחה שיש לה תקציב של 100 שקלים. אחרי חודשיים היא הגיעה ורכשה ממני חבילה שעלתה לה בין 6 ל-8 אלף, אני לא ממש זוכרת, אבל זה רק הראה לנו שמאוד מאוד תלוי איך אני אורזת את המוצר. אם לי בראש לא היה מוצר ארוז, שהוא בעצם מהווה לך פתרון, ואני מאמינה בזה שאם תקבל את כל האריזה הזאת, את בעלי המקצוע המשלימים, זה שיתופי פעולה לפעמים שאנחנו יוצרות. עוד רגע אני ארחיב על זה. אם בראש שלי יש את האריזה הזאת, ואני מוכרת אותה כי אני מבינה שזה הפתרון שהלקוח שלי צריך, אני מגדילה רווח שעתי ממש ברמה משמעותית. כי במקום למכור כרטיס ביקור, או למכור מוצרים קטנים, או למכור את המוצר הבסיסי שלי, אני מוכרת פה חבילת מחירה הרבה יותר משמעותית גם ללקוח וגם לי. ופה יש לנו שני אפשרויות איך לארוז מחדש את המוצר שלנו. יש לנו אפשרות אחת שנקראת חבילת אורך. חבילת האורך אומרת, אני נותנת פתרון היקפי. אם נניח אני מטפלת רגשית, אז יש לי אפשרות להגיד ללקוח, תשמע, בוא לפגישה אחת, נאבחן, תהיה מודע לבעיה שלך, או שאני אומרת לעצמי, לא, אני לא מאמינה בתוצאות,
ואגב זה אינדיבידואלי לחלוטין, כן? כל אחת במה אני מאמינה, מה אני מאמין שלי. כי אני לא מוכרת משהו שאני לא מאמינה בו, אני מאמינה באיזשהו פתרון, ואז נניח שהמטפלת הרגשית הספציפית הזאת אמרה לעצמה לא. נכון שהרבה יותר קל למכור פגישה אחת, והרבה יותר קל להגיד ללקוח בוא למוצר קטן, לסדנה מסוימת, אבל אני מאמינה רק בתהליכים. אם אני מאמינה רק בתהליכים, אז אני אתן פה פתרון היקפי. אני אגיד ללקוח, תשמע, קודם כל אני עובדת עם איזשהו, לשם הדוגמה כמובן, אני עובדת עם איזשהו מאבחן, שהוא מאבחן, אני עובדת רק בצורה יסודית, ובעזרת השם עוד שנה אתה תמצא את עצמך אחרי כל הסיפור הזה. או עוד שנה וחצי, או סטטיסטית, לוקח בין שנה לשנתיים, כן, אנחנו אף פעם לא באמת יודעים, אבל בסדר, אז הבנו שזה הפתרון שאני מאמינה בו, אז תלך קודם כל לזה, לפעמים זה שיתופי פעולה עם עוד בעלי מקצוע, לפעמים מאוד מאוד תלוי בכל עסק באשר הוא, ואני נותנת פתרון היקפי לגמרי, יש לך איזושהי בעיה, כשאתה בא אליי, הפתרון הוא מלא. ומצד שני, יש כאלה שזה בדיוק הפוך, כמו שציינו קודם, שאם אני מתמקצעת בנישה מסוימת כמו רופא, אז בעצם הרווח השעתי שלי עולה, זאת האופציה השנייה, היא נקראת חבילת גובה או חבילת עומק. חבילת גובה אומרת דבר כזה, יש לך איזשהו כואב או צורך, אתה לא מצליח, הפרסום שלך לא עובד, תכננת, אתה רוצה לשפץ עכשיו, אבל אתה לא ממש יודע מה מתאים לך, בסדר? עכשיו, אני ספציפית מתמקצעת בנישה מאוד מאוד מסוימת, אבל אני מתמקצעת בה, ואני עושה אותה יותר טוב מכל אחד אחר, כי יש כאלה שהם קולבו, ויש כאלה שהם בעצם התמקצעו בנישה מסוימת, אז הם עושים אותה יותר טוב מהקולבויניקים האחרים. אם התמקצעתי בנישה מסוימת, אני אומרת ללקוח, תראה, אתה בעצם צריך עכשיו, אם ניקח את הדוגמה של הלקוח שהפרסום שלו לא עובד, הוא השקיע הרבה מאוד תקציב, יש לו פה כאב מאוד גדול, יפה, אתה השקעת פה הרבה כסף בפרסום, בחשיפה, בשיווק, לא הלך לך. אז מה אתה יכול? אז אני אגיד לך, אני מתמקצעת באסטרטגיה. אני בעצם לוקחת אותך ובונה לך אסטרטגיה טובה. אחר כך אתה הולך לממתגת שתמתג אותך, ליועצת עסקית שיווקית שתעזור לך להביא את הלקוחות, תלמד לנהל מחירות נכון, הכל טוב, זה פתרון היקפי, אבל אני אהיה בעצם בשלב הזה שבונה את זה הכי נכון, ומכאן ואילך אתה תוכל לצמוח. נתתי לו פתרון מאוד ספציפי, אבל אם הוא מבין שאני מתמחה בתחום הזה, אז הוא ישלם על זה יותר, גם זה פתרון ספציפי וחלקי, כי הוא גם מבין מה ההיקף שהוא יכול לקבל אחרי שהוא היה אצלי, או לפני שהוא היה אצלי, בסדר? תלוי. המודל הרביעי, המרחיב הרביעי, זה מרחיב שאני קוראת לו מספרים על השולחן. כל זמן שאני לא יושבת עם מספרים ונתוני רווח פוטנציאליים, קשה לי מאוד להגיד, אוקיי, אני מהיום מתמקדת בנישה מסוימת, ואם עד היום לא עשית את זה, ולא ישבת עם עצמך וחשבת, מה הפוטנציאל רווח של כל אחד מהחבילות מחירה שלי, יהיה לך מאוד קשה להגיד, טוב, אוקיי, אז מתוך נגיד 4 אריזות מחירה שיש לי היום, אני רוצה לקחת חבילת מחירה מסוימת. למה? כי כל אחת מהחבילות, כל אחד מהמוצרים והשירותים שאני מוכרת, בעצם מביא לי רווח. והרבה פעמים דווקא החבילות היותר קטנות והפחות רווחיות הן גם רווח מיידי. ופה, אם אני שם פתאום את המספרים על השולחן, לוקחת דף ועט ופשוט מתמחרת, כל אחד מהמוצרים או כל אחד מחבילות המחירה, לא בתמחור שאני מתמחרת אותו היום, אלא בתמחור שהוא יעלה, שהמוצר הזה יעלה כשאני אתמקצע בנישה הזאת. ופתאום אני אומרת לעצמי, רגע, היום אני מוכרת, נניח, ניקח עוד פעם את הדוגמה של מעצבת, אז היום אני גם מעצבת מודעות פרסום, גם שפה עיצובית, ובמקביל, מה עוד יכול להיות שם, אני גם בונה אתרים, ובקיצור, אני יושבת עם עצמי ועושה חשבון של כל אחד מהמוצרים, כמה אני מרוויחה עליו. יכול להיות שאני נותנת פתרון היקפי ללקוח, ואני נותנת לו גם את כל הפיתוח של השפה, וגם במקביל את הבנייה של האתר וכולי, כל אחד במקום שהיא נמצאת בו. אני שואלת את עצמי כמה אני הולכת להרוויח על כל מוצר שאני אתמקצע בנישה הזאת, ואז נולדות כל מיני תובנות מאוד משמעותיות לגבי הפיתוח של הרווח הפוטנציאלי. כי אם אני מבינה שנניח בניית אתר לוקחת לי חודש, אני יכולה להרוויח עליה את ה-15,000, ובאותו זמן אני יכולה למתג 3 עסקים, ולהרוויח שם את ה-25,000, אז אוקיי, זה גורם לי לעשות איזשהו ריסטארט, חושבים, רגע,
אז יצאתי בשביל לפרנס, אז אולי שווה לי פה לעשות איזשהו שת"פ, אולי שווה לי להציל סמכויות. פתאום כשיש לזה מספרים, הרבה יותר קל לי להגיד לעצמי, יפה, אז פה אני מתמקדת, מה אני עושה עם כל המכלול? אני לא זונחת אותו. יש כל מיני אפשרויות, יש אפשרות להגיד, אוקיי, אז אני מסננת את הלקוחות האלה, יש אפשרות להגיד, לא, אני רוצה להציל סמכויות, אני רוצה בעצם לעבוד עם עוד אנשים, לתת פתרון והיקף מלא, צריך לדעת איך לעשות את זה נכון, אבל בהחלט זאת אופציה. ואז הלקוח גם משלם על חבילה יותר יקרה, הוא יקבל את הכל בדרך כלל תחת קורת גג אחד פלוס מינוס, אז זה גם אופציה, וזה אפשרי. פה זה בהחלט נתון שאינדיבידואלי לחלוטין, כל אחת מתאים לה להתפתח למקום אחר, אבל כשאני שמה את המספרים ומבינה מה הרווח החודשי הממוצע שיכול להגיע כל אחד מהמוצרים או השירותים שאני נותנת, הרבה יותר קל לי למצוא את הפתרונות. איך בעצם אני מהיום עובדת, נניח על 3 אתרים בחודש, ואת כל שאר המכלול שנתתי מהיום, אני מעבירה למישהי אחרת. או איך אני, אחת שמנחה סדנאות, איך אני יכולה מהיום להנחות כל יום סדנה או 3 פעמים בשבוע סדנה, כי זה מה שמביא לי את המשכורת, ואת כל הליווי אחד על אחד שאני פחות אוהבת, אני מעבירה באיזושהי צורה. אני יכולה להציל סמכויות, לעבוד עם מישהי אחרת, אני יכולה לתת פגישות יותר מרוכזות, יש כל מיני אופציות שאפשר למצוא להם פתרונות, למצוא פתרון אחר, ולהתמקד במה שמביא לי את הרווח. אנחנו נשארות עדיין עם הפתרון הלקוח, יפה. מישהי שואלת פה, יש מקצועות שהשכר המקובל נמוך יחסית. זה נכון מאוד, וזה בעיקר אצל שכירות, ובדרך כלל מתוך מה שאני רואה בשטח, נדיר מאוד שיש מוצר מסוים שאי אפשר להגדיל אותו. עכשיו, לא תמיד זה לקחת את המוצר הספציפי, זאת שאלה טובה, כי לא תמיד נכון לנו לקחת את המוצר הספציפי ולתמחר אותו יותר גבוה, כי לפעמים הוא הופך להיות מתומחר הרבה יותר גבוה ממה שקורה בשוק, ואז בעצם הפסדנו את כל הקופה. בדרך כלל שהמוצר הספציפי יש לו שכר נמוך יחסית בשוק, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נגדיל, ניקח את החבילת אורך, נביא היקף יותר מלא, לפעמים זה דורש התמקצעות של נישה מאוד מסוימת, ואז בעצם אנחנו יכולות להגדיל רווח. איך יוצרים הד לרמה המקצועית? זה כבר בעצם כל סיפור החשיפה, איך בעצם אני חושפת את הערכים שלי, איך אני, קודם כל, קחו בחשבון, השלב הראשון, קשה להרחיב על זה במסגרת כזאת, אבל השלב הראשון בשביל ליצור את ההד, זה מה קורה לי בפנים. אני אתן לכם דוגמה שקרתה לי ממש לאחרונה, הייתה לי, אני לא אספר לכם מה העסק שלה, אבל היא גם נותנת שירות, פשוט בשביל לא לחשוף אותה כאן, הייתה לי קבוצה של, היינו קבוצה של 20 בנות, והייתה שם אחת שתפסה אותי, היא הייתה בעלת עסק שעבדתי כבר כמה פעמים עם התחום הזה, וזה היה תחום מאוד מאוד מאתגר, מאוד מאתגר, כאילו כל מי שהגיע ממש היינו צריכות לחשוב ולפצח איך אנחנו מביאות את מודל הרווח במקום הזה. וכל אחת סיפרה שם היה סיפור על הבמה, כל אחת בעצם סיפרה 60 שניות נאום מעלית, מה היא עושה, מה היא מביאה לעולם. עכשיו ב-60 שניות שלה, אמרתי לעצמי, וואו, יש פה בן אדם שמאמין בפתרון ברמה כל כך גבוהה, שיומיים אחר כך התקשרה אליי לקוחה ושאלה אותי, תגידי, את מכירה מישהי שיכולה לעשות את זה ואת זה? וישר הפניתי אליה. הכרתי קודם המון מהתחום הזה. אבל אוטומטית, העד שהיא עשתה מהמקום הפנימי, קודם כל תאמיני מאוד בפתרון שאת נותנת. ואחר כך התקשרתי ללקוחה שהייתה אז בקבוצה, לבעלת העסק, שאלתי אותה, תגידי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. את ממגנטת. שאלתי אותה, מה בעצם, תגדירי לי, מה ממגנט עלייך לקוחות? והיא גם סיפרה את זה, היא סיפרה ב-60 שניות, שאנשים רק שומעות ממנה פעם אחת מה היא עושה, ומגיעות אליה. ואני אומרת לכם שוב, זה תחום עסקי, שמאוד מאוד קשה בו. הוא תחום לא רק תחרותי, הוא תחום שהרבה אנשים לא מאמינים בו. ואז היא אמרה לי משהו מאוד נכון, היא אמרה לי, תקשיבי, מאז שאני קטנה, אני מאמינה שזה דבר שעוזר. ואם אני מאמינה שזה דבר שעוזר, אני גם אספר את זה לכולם, אני פוגשת חברות ושהן סובלות מהבעיה שאני יכולה לעזור להן, אני אומרת להם, תקשיבי, תוך כמה דקות אני באמת יכולה לעזור לך, וכבר עזרתי למלא אנשים, בואי, זה מגיע למקום שאני מאמינה בפתרון, אני לא מדברת פה על כסף, אני לא מדברת על פרנסה, אני באה כי יש לי פה שליחות מאוד מאוד גבוהה, יש לי פה שליחות שאני יכולה לעזור לאנשים, אז למה שאני לא אעשה את זה? וככל שאני מאמינה זה באמת דומיננטי אצלנו,
הוא משפיע מאוד, זה פשוט דבר מדהים. אז אני אומרת, קודם כל, בשביל ליצור את ההד הזה, תהיי, קודם כל תשקיעי על המקום הפנימי הזה, והרבה פעמים זה פשוט יוצא החוצה. אם יש לך מוצר שהוא מותרות, בואו נגיד, נצא מתוך נקודת הנחה שכל מכירה, כל מכירה בעצם היא מכירה שיושבת על חוויה. זאת אומרת, כל רכישה שאנחנו רוכשים, אנחנו רוכשים פה איזשהו ערך נוסף. זה אומר שגם אם אני מוכרת היום מוצר שבעיניי הוא מותרות, חייב להיות שיש אנשים שזה עושה להם טוב על הלב. נכון, זה מותרות. תגידי, את לא יכולה אף פעם, אמרתי, את לא הולכת לקנות לעצמך מגנום לפעמים? את לא לפעמים הולכת לנופש, למה את עושה את זה? זה מותרות. אז יכול להיות שיש אנשים שיגידו, נכון, אני לא צריכה מגנום, זה מותרות, זה משמין, לא יודעת מה. יש כאלה, אבל יש אנשים שאם הם עכשיו יצאו עכשיו לנופש, הם עושים לעצמם טוב. הנפש שלהם צריכה את זה, זה הופך להיות אצלם צורך. בסדר? ואנחנו לא נכנסות למקום של המותרות או הצורך, כי יש אנשים, שוב, זה לגמרי אינדיבידואלי, ואני יוצאת מתוך נקודת הנחה שכל דבר שאני מוכרת, זה לא משנה באיזה תחום, יהיו לי את האנשים שיגידו, תקשיבי, זה מותרות בשבילנו, והם לא לקוחות שלי, ויהיו אנשים שיגידו, זה הצורך שלנו, וזה נתון שאנחנו נחשפים אליו בכל תחום שהוא. תנסי את זה, תבדקי עם עצמך, מי ששאלה פה על מותרות, תבדקי עם עצמך איזה אנשים אצלם זה צורך, זה יכול לעשות להם טוב, זה ירחיב להם את הנפש, זה ייתן להם יותר מוטיבציות לגדל את הילדים, תחשבי על הכל, כל אופציה מתקבלת. אוקיי. טוב, אז פחות או יותר אני חושבת שענינו פה ענינו פה פחות או יותר על הכל, שאלות נוספות בשמחה ובאישי ואנחנו מתקדמות. בעצם מה שאנחנו נעשה עכשיו זה פשוט חשיפת תהליכים של עצמאיות מהשטח, זה עצמאיות שעברו, היו במקום מסוים עם העסק, במקום שמסתבר שרובנו נמצאות בו היום, עשו שינוי משמעותי, והוא לא תמיד, כמו שאמרתי, זה לא תמיד שינוי משמעותי, זה לפעמים עניין של תפיסות, והשינוי הזה הפך אותם למשהו אחר, גם מבחינה רווחית, גם מבחינת התנהלות, בסך הכל היה שינוי. אז נשמע אותם, נעלה פה, רק שנייה, אנחנו נעלה את, רק רגע, אנחנו נעלה פה בעצם 4 נותנות שירות, רוחי דיקמן את איתנו? רק רגע, היא כבר תעלה. אני אולי טיפה אשתף אתכם, הנה יופי רוחי עולה. רוחי אנחנו לא רואות אותך. יופי, מצוין. מה נשמע? ברוך השם. יופי, אז בואי תשתפי אותנו, איפה היית, איזה שינוי עשית ומה במקום הזה. אוקיי, בכיף. לא הייתי כל כך, זהבי אולי נכנסתי תספרי, לא לא נתתי מזמן, את אז הרקע אני לא עלייך, יודעת מה דיברת. מה? אני לא נתתי את הרקע עלייך, אז בואי תספרי שנייה מה את עושה בעצם ביום יום כדי שיבינו איזה עסק יש לך ואיזה שינוי עשית. בוא נאמר, העסק שלי היום הוא משרד פרסום לכל דבר, אני עושה תהליכי שיווק לבעלי עסקים מכל הסוגים, אני מובילה משפיכים שיווקיים. איזה תהליך עשיתי? בוא נאמר, אני רוצה כאילו לשאול אתכם, מה זה אומר עסק מצליח? כאילו, מתי מגיע השלב שבו אנחנו יכולות ככה להתרווח על כיסא נוח ולהגיד, זהו, העסק שלי מצליח, אני לא צריכה כבר לעשות כלום בעסק, וזהו. אני רואה שאתם לא יכולות לענות פה, אבל בעצם בעסקים אין כזה דבר עסק מצליח. עסק כאילו שמגיע לנקודת הצלחה וזהו, לא צריך לעשות כלום. וגם אין כזה דבר מעליות בעסק. זאת אומרת, לכל אחת בטח יש איזשהו דמיון, איפה אני רוצה להיות, איפה אני רוצה לראות את עצמי. וואי, איזה ענקית, איזה גדולה. שהלקוחות שלי ירצו לבוא אליי, שישלמו לי, שירצו לשלם לי, את כל זה. עכשיו, אין כזה דבר להגיע מהמדרגה שאנחנו נמצאות היום, לעלות על מעלית ולהגיע למדרגה הבאה. כל עסק בנוי ממדרגות, מדרגות, מדרגות, מדרגות. כל פעם אנחנו עולות מדרגה אחת. אם יש לנו מאוד מאוד יכולת, אנחנו מצליחות להתאמץ, והמצב המשפחתי שלנו מאפשר, אז אנחנו יכולות להתאמץ ולעלות 2 מדרגות ביחד, 3 מדרגות ביחד, אבל לא יותר. זה מתוך הנקודת הנחה הזו,
לפעמים אנחנו רואות עסקים אחרים שנראה לנו שהם קופצים במעלית, אבל תדעו ששום עסק לא קופץ במעלית, כל עסק עולה במדרגות, עולה ועולה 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 ועולה. אני יכולה לספר לעצמי, והוא לא סתם עולה, אלא כל פעם הסף שהוא רוצה להגיע אליו גם עולה. נכון, מסכימה איתך לגמרי. אני יכולה לספר על עצמי, התחלתי את הדרך שלי לפני הרבה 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 שנים. חודש אחרי החתונה כזה מצאתי את עצמי עובדת בעיתון באיזה מחלקת גרפיקה, הייתי מעצבת, התחלתי את הדרך שלי בתור מעצבת, ואז החלום, אני ממש ממש לא יכולה לשכוח את זה, איך החלום שלי היה להיות המנהלת של המחלקה. וואו. הגעתי להיות המנהלת של המחלקה די מהר ברוך השם, ואז כאילו לא הבנתי מה חלמתי להיות פה, ותמיד היה לי את החלום הבא ואת המדרגה הבאה בעסק. עכשיו, איך עולים מדרגה? בואו, כולנו רוצות לקוחות גדולים, יכולים שיגיעו אלינו הלקוחות הגדולים, והלקוחות האלה שמשלמים ושרוצים לשלם. אני חושבת שהלקוחות הגדולים, יכול להיות שגם היום, לפעמים הם מגיעים אליכם. הם מגיעים אלינו, רק אנחנו לא יודעות לקבל אותם ולהפוך אותם ללקוחות גדולים. זאת אומרת, משהו ביכולת הפנימית שלנו, אנחנו צריכות לפתח בשביל שיהיה לנו מסוגלות להוביל תהליך גדול מול לקוח, לדרוש הרבה כסף, לדעת איך לדרוש אותו, איך לקבל אותו, בכלל אני להביא את חושבת, הלקוח רותי, לרצות. אם נדייק מה שאת אומרת, זה בעצם להבין שהפתרון שאני נותנת הוא יותר היקפי ממה שהלקוח מבקש. לא תמיד הלקוח יודע מה באמת יפתור לו את הצורך. בדיוק, בדיוק. אם אני עכשיו, אם יודעת, לך אין את היכולת להבין את זה, ולהביא אותו לרצות את הצורך הגדול שאת רוצה למכור לו, אז ברור שהוא יהפוך להיות לקוח קטן שלך. בואי תספרי לנו על תהליכים שאת עברת על עצמך. זאת אומרת, תהליך. מה את ראית בעסק שלך שבעצם גרם לך להגיד, אוקיי, זה השינוי שעשיתי, והוא הוביל אותי למקום הגבוה, כי את היום נמצאת במקום מאוד גבוה. אני זוכרת שהגעת אליי, שמיים וארץ. כאילו זה ממש, ברוך השם. עשית עם עצמך, קודם כל האמנת לגמרי במוצר שלך, ואני חושבת הוא באמת מוצר מדהים. כל הניהול דיבור שאת עושה פשוט מדהים. עסקים ממש הופכים אצלך למשהו אחר, אבל סדרי, שימי את האצבע על הנקודה הזאת של השינוי שהוביל תהליך, השינוי שבעצם הביא אותך למקום גבוה. אני חושבת שבעצם, בואו נחזור שנייה על המדרגות, לדבר על המדרגות. כאילו, אין כזה דבר לעלות מדרגה בלי החלטת להרים את הרגל ולעלות את המדרגה הבאה. זאת אומרת, אין כזה דבר שאנחנו מחכות שיקרה משהו, מחכות וואו. שיבוא הדבר. אה, אני בכל שלב שלי, אני יכולה להסתכל אחורה, ובעזרת השם גם קדימה, אני מדברת על זה. אני כאילו אומרת, שנייה, איפה אני רוצה להיות במדרגה הבאה, ומה אני עושה בשביל להגיע למדרגה הבאה הזו. הגעתי לזהבי כי אמרתי, אין כזה דבר שכאילו כל הלקוחות מגיעים אליי, ואני נותנת להם את מה שהם רוצים, והם רוצים את מה שהם רוצים, ואני מתנהלת לפי מה שהם רוצים. כאילו, אני צריכה, אני צריכה להחליט מה אני נותנת להם, ואת זה לתת להם. וזה מה שעשינו בתהליך הזה. זהבי, התהליך איתך נגמר לפני הרבה זמן. אה, לפני כמה שנים, כן. כן, ואני יכולה להגיד שמאז כאילו לא נשארתי במדרגה הזאת. זאת אומרת, אני עולה עוד מדרגה, ברוך השם, ועוד כן, מדרגה, ועוד מדרגה. אני כאילו, היום כשאני אין מפנה אלייך סוף. לקוח, אני יודעת שזה משהו אחר. אני מפנה לך מה? לקוחות אחרים, זה דבר מדהים. זה גם נכון. היכולת הזאת להגיד באמת, אני כל הזמן יכולה להתפתח עוד. אין איזה סכום תקרה, וזה באמת דבר מדהים אצל עצמאיות, אני שומעת את זה כל הזמן. אנחנו לא מגיעות למקום מסוים ואומרות, זהו, נגמר. כל פעם יש לנו את היכולת לבוא ולהגיד, אוקיי, אני נמצאת היום בנקודה X, יש לי אפשרות להגיע לנקודה Y, מה אני עושה בשביל להגיע לשם? וזהבי, מה שמדהים, זה בעצם, כאילו, זה לא מהמקום המאיים שאימא'לה, אין לי סיכוי בחיים להגיע למקום ההונלולו הזה. התפיסה שלך היא גדלה, זאת אומרת, עולה למדרגה הבאה, את מצליחה לראות עוד 5 מדרגות קדימה. את עולה עוד מדרגה, נפתח לך רצון רוחי, לעוד זה מדרגה. מדהים שלא היית פה, וזה בדיוק מה שאמרתי קודם. יפה. כי בסוף זה החיים שלנו בעסק, כאילו, אנחנו הרבה פעמים לגמרי. רואים עסקים בחוץ ואומרים, וואלה, איזה מעלית היא עשתה, כאילו, תוך שנייה היא נהייתה כזאת, אין מעליות, זה יום יום של עוד עבודה, עוד עבודה, עוד מדרגה, אבל כן על לעצור ולהגיד, אני מרימה עכשיו את הרגל, אני מניחה אותה על המדרגה הבאה. טוב, מדהימה, אני ממליצה לך ממש. עושה תהליכים מדהימים באמת, גם בלקוחות שלך וגם את לעצמך. אז תודה רבה. ברוך השם. יאללה, מלא הצלחה. אמן, תודה. טוב, אז נעלה פה עוד אחת. עטרה ברכה שונברג, יפה, היא אחת מהלקוחות המדהימות שעשתה
יש לה עסק מטורף. אני חושבת שאם לא הייתם רואות אותה כאן, לא הייתם מאמינות מה היא באמת, מה קורה בעסק שלה ברמה ההיקפית. תרברכה, את איתנו? אני רואה אותך פה, רק תפתחי מצלמה. או, אוקיי, תרברכה. רואים, שומעים? רואים, שומעים, כן. יופי, מצוין. אמ, טוב, אז מה, אני אתחיל ואז תשאלי אותי את מה שאת רוצה? מצוין. אז בואי תספרי טיפה על העסק, כי אני לא סיפרתי, בכוונה השארתי אותו סודי. אז בואי תספרי מה את עושה אוקיי, היום, ואז תספרי לנו, אני רוצה טוב, שתשימי את האצבע על הנקודה שבעצם השינוי שעשית, ואיך הוא גרם לך לפרוח ולהגיע למקום הגדול שאת נמצאת בו היום. אז בואי תתחילי. אוקיי. טוב, אז קוראים לי עטרה ברכה שונברג, ולעסק שלי קוראים ווינגו לגיוס כספים. אני לא יודעת אם מישהי כאן נחשפה או שמעה עליו. אמ, אז אני אספר את הנקודה, איך שהתחלתי, כבר שנים שאני עוסקת, אני הייתי שכירה ועצמאית במשולב. עשיתי הרבה קמפיינים, כנסים, עסקתי בשיווק, כתיבה שיווקית, הפקה, עשיתי הרבה סביב זה, אבל שוב זה היה בשילוב של שכירה ועצמאית ביחד, ובאיזשהו שלב הבנתי שאני לא יכולה להמשיך ככה, אני מתפוצצת מרוב עבודה ולא מרוויחה מספיק, והבנתי שאני חייבת לחתוך. ראיתי יותר פוטנציאל בעצמאי, אבל שוב לא ידעתי לאן אני פונה, כאילו אני לא יכולה לעזוב ככה שכירה ולהיזרק למים. אחרי תהליך אסטרטגי עמוק, שזהבי הייתה שותפה מאוד גדולה בתהליך הזה, בעצם מיקדתי קהל יעד, דייקתי את השירות שלי, יצאתי במיתוג חדש, כבר היה לי 2 מיתוגים קודם, יצאתי במיתוג, כאילו מיתוגים כאלה מין זמניים, שאף פעם לא חשבתי שאני אלך איתם לאורך שנים, אבל זה מה שהיה. יצאתי במיתוג חדש, אתר, פתחתי רשימת תפוצה למנהלי עמותות, שברוך השם מאוד מצליחה. ברוך השם, עזבתי את השכירה. היום אני מלווה עמותות מאוד גדולות, כמו משען לחולה, המרכז למורשת מרן של הרב עובדיה יוסף, המכון לעוקמי גירסה, סמינר אופקים, עמותת מיד ליד, כוללים, ארגוני חסד. מי שרוצה יכולה להיכנס לאתר שלי ולראות תהליכים מרתקים ברמה. אני אציין משהו שזהבי מאוד עזרה לי, בשונה מיועצים אחרים שהיה לי מאוד קשה בנקודה הזאת. כולם אמרו לי תתמקדי, את חייבת להתמקד, ואמרתי מה, אני אעשה רק קופי רייטינג? לא רוצה, אני יכולה לעשות הרבה יותר. אני אעשה רק הפקת אירועים? לא רוצה, אני יכולה לעשות הרבה יותר. אני ינהל רשימות תפוצה, כאילו משעמם אותי, אני רוצה לעשות הרבה יותר. וזהבי אמרה לי, בעצם תבחרי קהל יעד שצריך את כל המכלול של מה שאת נותנת, שזה באמת המון. היום אני יושבת עם מנכ"לים, עם צוותים, מדריכת צוותים, מנהלת רשימות תפוצה, מנהלת מערכות שלמות של תורמים, קמפיינים בפרינט, בדיגיטל, כאילו זה נשמע משהו גדול, אבל זה פשוט זה פשוט מה שאני אוהבת לעשות. וזה בזכות זהבי שלא הסכימה לי לוותר על עצמי ולהתמקד ולהצטמצם ככה למשהו שאני לא, שחווה לי. זהו, אז מה עוד את רוצה לדעת? מה עוד קודם כל מעניין זה פה אנשים מעניין, לשמוע? כי אם דיברנו קודם, אני כן אציין פה את מה שדיברנו קודם, שיש 2 אפשרויות של לארוז מוצר. תשימו לב שמה שהתר ברכה עשתה, היא הגיעה אליי, היא בן אדם כישרוני, שמעתם את זה כבר, אבל בן אדם, כשהגיע אליי עם פיצוץ אנרגיה, אמרתי, אי אפשר לצמצם את הבן אדם הזה, מה עושים? אז דיברנו על אריזת אורך ואריזת רוחב, עומק. היה לי ברור מההתחלה שאריזת אורך היקפית זאת האריזה שמתאימה לה. רק תשימו לב כמה שזה אינדיבידואלי. יש כאלה שלוקחים מוצר מסוים ועושים אותו ספץ ברמה הבינלאומית, ויש כאלה שלוקחים את ההיקף הזה ועושים אותו לבד כי מתאים להם לעשות הכל לבד, ויש כאלה, לדוגמה את כל המכלול, כל המכלול שאת עושה היום, זה מכלול שלפעמים עובדים איתו בעצם משתפים, ואת עושה אותו לבד. יש גם את המקומות שאני משלבת כן, נשות מקצוע משלימות, כן. אבל מה שכן, אני מלווה את התהליך, כי עוד פעם, כי אני לא מסוגלת שאחר כך אני מתחילה משהו ואז יוצא מזה
לא יודעת מה. כן, אז זה פשוט דבר מדהים, וזיהינו את זה מראש ולכן בנינו, ומה שעשינו פה, התמקדנו בקהל יעד, זאת אומרת המיקוד הוא או בקהל יעד, או במוצר ספציפי. כשאני מבינה שיש לי מכלול מאוד גדול, כשאני בונה אריזת חבילה שהיא היקף של אורך, פה בדרך כלל המיקוד יהיה מקהל היעד הספציפי שאני רוצה להגיע אליו, ואני אדבר לצורך לכאב שלו, וזה מה שאתה רבח, אני ממש ממליצה להיכנס לאתר שלה, פשוט מדהים, תיכנסו, תכתבו ווינגו, תיכנסו, זה פשוט מדהים. ואז בעצם אנחנו מדברות לקהל מאוד מסוים, לפעמים לוקח לנו טיפה יותר זמן, וזה תלוי לאיזה קהל אנחנו מדברות, אבל לפעמים זה לוקח טיפה יותר זמן, כי התמקדנו בקהל, זה צריך יותר הטמעה, אבל בסופו של דבר מה שקורה, שאנחנו מקבלות את הקהל הזה, אנחנו מדברות לצורך שלו, והקהל הזה מזהה אותנו כאוטוריטה בתחום, ומגיע אלינו. ממש מדהים. אוקיי, ואני אמרתי לשתף בתובנות. כן, אז אז אוקיי, סליחה. אז אני אומרת שתובנות, דבר ראשון, תכווני לשם שמיים. באמת, אנחנו לא יודעים לאן השם רוצה שנלך, יש לנו את המצפן הפנימי שלנו שבסייעתא דשמיא ועם הרבה תפילות, אבל תעשי מה שנכון לך ולמשפחה שלך, וכמו שמקודם רוחי דיקמן אמרה, כאילו זה מדרגה, כאילו באמת, תעשי את מה שמתאים לך, למשפחה שלך, לבעלך, לבית, כאילו תעבדי, והשם ייתן לך את סייעתא דשמיא, כי בסופו של דבר, מי יותר יקר לה הקדוש ברוך הוא מאשר נשים צדקניות שנותנות לבעל שלהם ללמוד ורוצות, חוץ מללדת ולגדל את הילדים והכל, גם איכשהו להכניס את הכסף הביתה בצורה הכי מכובדת וטובה. באמת אני לא חשבתי שאני אגיע כל כך מהר למקום שאני ממוצבת היום, ופשוט אני מרגישה שהשם הוביל אותי למקום שבכלל לא חלמתי להיות שם, ועכשיו אני צריכה להגדיר לי חזון חדש, כי אני הגעתי מאוד מהר למקום שבכלל לא האמנתי שאני אגיע לשם. והדבר במקביל אני חייבת לומר שאם את יודעת מה הדבר הנכון והתייעצת ויש לך תהליך אסטרטגי וזה מתאים לך והכל, ואת עדיין מרגישה חסומה או לא מסוגלת או לא יכולה או לא נושמת או משהו תוקע אותך מבפנים, אז תטפלי בעצמך ואל תתני לעצמך לעצור, כי שם ההצלחה שלך תמונה, ויש לה שם הרבה דרכים איך לגרום לנו לצאת מהאזור נוחות שלנו, ולפעמים העסק יכול להיות טריגר לזה, ואני חושבת שכל אחת היא באמת מיוחדת אם היא רק תעיז לצאת לאור, ואל תישארו במקום, תיתנו לעצמכם לגדול ולפרוח. וזהבי, ברשותך, אם יש כאן מישהי שהיא או עובדת בעמותה, או היא מתממשקת עם מנהלי עמותות, אם היא בגרפיקה, אם זה עריכת וידאו, או כל דבר כזה, אני מציעה בשלב ראשון פשוט להצטרף לניוזלטר שלי, שיש לו ערך מטורף, אני קוראת לזה מידע זהב ששווה לכם כסף, שולחת רק פעם בחודש, כי אני באמת משקיעה, נותנת כמעט מתנה בכל דיבור, וזה כבר, רק הניוזלטר לבד מעידים עליו, מספרים לי שהוא מקדם ברמות, אז אם יש מישהי שמעניין אותה... ככה אני עוצרת אותך שנייה, שימו לב מה קורה כשבן אדם מאמין בפתרון שלו. השתכנעתם, אני בטוחה שכל אחד ששמע את התהורחה עכשיו השתכנע, היא פשוט מאמינה בפתרון שהיא נותנת. זה פשוט ולגמרי לא פשוט, כי אנחנו לא כולנו נמצאות במקום הזה, ככל שאנחנו מאמינות יותר שיש לנו אפשרות לעזור, זה קורה. אנחנו מספרות על עצמנו במקום כל כך בטוח, שאין מישהו שלא תשתכנע. ממש תודה. להתראות, בהצלחה לכולם. את יכולה לתת פה קישור, תני פה קישור לאתר שלך, כן? כן. אוקיי, אני אעשה. זה מעניין אותה שתעלה את זה אותה. אוקיי. תוכל להיכנס. יופי, מצוין. בסדר, אני מחפשת, רגע זהבי, את רחלי שפנגלט. רחלי, את פה במקרה? שלחתי לה עכשיו קישור, אז בואי נועה, את רוצה לעלות עכשיו, ואחר כך נשמע אותך, ואחר כך נשמע את רחלי? בסדר, רחלי, ברגע שאת פה, רק תתני לי הצבעה עם הסמן, כדי שאני אוכל למצוא אותך ולהעלות אותך. אוקיי, אני מקווה שרואים אותי טוב. שלום נועה. טוב, אז הנה, כשזהבי ביקשה ממני לבוא לדבר, אמרתי אני חייבת לעשות את זה. אני חושבת שאם אני לא אעשה את זה, זה פשוט יהיה פשע. אני חייבת לספר על התהליך שאני עשיתי, כי בסופו של דבר אני חושבת
כמעט כל אחת יכולה לעבור אותו. אני אספר על עצמי, יש לי בעצם סטודיו של עיצוב ובניית אתרים, שהוא בעצם נותן מעטפת כוללת להרבה הרבה דברים ביחד, זה גם משפחים שיווקיים, גם ניהול רשימות תפוצה, גם אסטרטגיה כמובן. אני עובדת עם הרבה תחומים, משלבת הרבה תחומים שקשורים בסופו של דבר על המעטפת לאתר, אבל זה רק, האתר הוא בעצם הגרעין, אבל מסביבו מתפתחים מלא תהליכים. עכשיו, את הדרך העצמאית שלי התחלתי קרוב כמעט ל6-7 שנים, הגעתי לזהבי בשני צמתים. פעם ראשונה כשהגעתי אליה הייתי יחסית בתחילת, לא ממש תחילת דרכי, אבל כמעט 3 שנים אחרי שכבר הפכתי לעצמאית, וכבר היה לי סביבת לקוחות מאוד מרוצות, ברוך השם. הגעתי לזהבי וסיפרתי את המצב שברוך השם אני עובדת טוב, הלקוחות חוזרים, ממליצים והכל, אבל התקרת זכוכית נשארת תמיד בסביבות של, לא אכפת לי להגיד אפילו מספרים, כי אני חושבת שזה הכי ישכנע פה לאנשים להבין את התהליך הבאמת המהותי שעברתי. זה היה סביבות 4-7 אלף לחודש בסך הכל, ועבדתי מלא שעות, ואז גם הייתי גרפיקאית, כן, חוץ מהבניית אתרים, הייתי משלבת שני דברים במקביל, וכמובן נותנת כל המעטפת עם השירות, עם כל הדברים שאני יודעת לעשות, כי ברוך השם אני רב תחומית ויש לי תמיד את הידע בזה ואת הידע בזה, ואני יכולה לתת ללקוח את כל הדברים שהוא ירצה לקבל, בלי יותר מדי שהוא יבקש, כי פשוט, יש לי רעיון בשבילך לעשות את זה יותר טוב, אז בוא ניתן לך גם את זה על הדרך. ומצאתי את עצמי ככה עובדת עם הרבה לקוחות במקביל, כל יום הייתי עובדת עד השעות הקטנות של הלילה, והמשכורת נשארת כמעט אותו דבר. אז הגעתי בצומת הראשונה לזהבי כשהיא פתחה את הקבוצה שלה בעיר המגורים שלי, וקודם כל, בוא נגיד עברנו שם תהליך, הייתי שם בקבוצה של כמעט 10 או 12 אנשים אני לא חושבת, אם לא טועה, וגם בתוך הקבוצה הצלחתי לקבל מן המענה מאוד מאוד אישי, ממש מפורט על הדרך שאני צריכה לעבור. קודם כל היא סדרה לי את המוצרים שלי, סידרנו את הנושא של תמחור, את כל הנושא הזה של בכלל איך למכור, למי למכור, להתמקד, כאילו הייתי מאוד מאוד מפוזרת ברמה כזאת שמי שהיה מגיע ברוך הבא, למה לא? וזה הגיע למצב שכבר כמעט נשחקתי, ואני יכולה לספר לכם שאחרי התהליך שעברתי, באמת אין לי בעיה גם פה לחשוף מספרים, זה ממש כמה חודשים אחרי הליווי הזה הקבוצתי, כבר הגעתי לסכומים של קרוב של 15 ואפילו 18 אלף בחודש, ברוך השם, ומשם גדלתי עוד ועוד ועוד, אבל כשכבר הגעתי לאיזושהי תקרה מסוימת ששם הרגשתי שאני רוויה, והנה כבר ברוך השם העסק שלי ממש התפתח, שם חזרתי לזהבי שוב פעם, חזרתי אליה בצורה של 1 על 1, כי הרגשתי שאומנם הנה יותר התמקדתי, כבר הפסקתי לקחת עבודות עיצוב וגרפיקה, התמקדתי יותר בבניית אתרים וכל מה שקשור למשפחים דיגיטליים וכל מה שקשור לפיתוח דיגיטלי יותר של העסק, ושם בעצם ביקשתי מזהבי לעבור יותר על האסטרטגיה, ללטש אותה יותר, כדי להצליח להגיע לעסקאות הרבה יותר טובות, להצליח למכור יותר טוב, ושם בעצם הגענו לאיזושהי הגדרה מסוימת של בעצם איך אני הופכת למוצר טוב, למוצר אחד, שהוא בעצם מספר ללקוח שלי, שאני אוכל לספר אותו ללקוח שלי, כן, או לליד מתעניין אפילו, מה אני נותנת לך, כי בעצם תמיד הלקוחות היו מגיעים, והייתי אומרת להם על הדרך כזה, אפשר גם לעשות לך את זה, לעשות לך את זה. אצל זהבי פשוט היא עזרה לי לפרק את כל מה שאני עושה, לכדי מוצר אחד, בצורה כזאת שיצרנו בזה מוצר דגל, ובצורה מאוד מאוד מסודרת, והלקוחות הבינו את ההיקף, ומאז היה לי הרבה יותר קל למכור, היה לי הרבה יותר קל לסגור עסקאות במחירים יותר גדולים, ברוך השם, וגם להגיע ללקוחות שבאמת הם רוצים את זה, הם מוכנים לשלם על זה. נועה, אני רק אדייק, פשוט בשביל המנות שנמצאות פה, אחד מהדברים שלא ציינתי קודם כשדיברנו על אריזת מוצר, זה לשיים את מה שאני עושה. כן, אולי דיברנו על זה, אבל אחד מהדברים המאוד בולטים שעשינו פה, זה היה לשיים. נועה, יש לה לב, בלי עין הרע, רק לעזור לכל העולם. ובעצם מה שעשינו פה זה היה לשיים את כל המכלול הזה שנועה נותנת מעבר לבנייה בעצמה, שזה מכלול מדהים. אין אדם שבונה אתר ונשאר עם בנייה של אתר. הוא מקבל את כל המעטפת של מה אני עושה איתך,
אני לא משאיר אותו באוויר. אני עושה איתו משהו, חושף אותו נכון, ונועה עושה את זה מדהים, וזה אחד מהדברים שבאמת ארזנו פה מחדש. זה היה ממש שינוי. נכון, אז זה היה באמת אריזה מחדש, כן. כי כמו שאת אומרת, אז נכון, היה כזה, תמיד קל לי להגיד ללקוח, בוא תקבל גם את זה, תקבל גם את זה, אז שמה דווקא את עזרת לי לשים גבולות. אני עדיין עובדת על זה האמת היום, כי כמו שאמרת, יש לי כזה רצון תמיד לתת מעבר. זה עדיין בעבודה, אבל לפחות אני בעבודה מודעת, לפחות גם אני יודעת לדרוש מה שמגיע לי. וברוך השם אני יכולה להגיד שהאמת עד היום אני שומרת על קשר עם זהבי, כי אני חושבת שתמיד תמיד יש לך מה לתת לי יותר, מה לתת לי להתפתח, גם מהמקום שברוך השם כבר הספקתי להגיע אליו פעמיים בזכותך. אני תמיד חושבת הנה לדוגמה עכשיו הצטרפתי לזה, ופתאום כשסיפרת לי איזה סיפור נפל לי פתאום אסימון כזה, כמה אני צריכה גם כן לקחת אותו ולהקש אותו לעצמי. אז זה ככה בגדול על התהליך ככה ממש ממש בקצרה. יש פה מישהי ששואלת באיזה שפות אני בונה את האתרים שלי, אז אני בונה אותו בוורדפרס, אוקיי? מה הכוונה שפות? אני בונה בוורדפרס, ואני, שוב, כמו שאמרתי, זה אולי קצת יודעת, אני עושה את זה מעבר למה שכבר כולל רק האתר, ברוך השם זה כבר יותר מעבר היום. כן, זה הרבה מעבר, זה לא רק בזכות בקטע של הדיוק של בניין, זה, הגעתי לאיזשהו משהו שאני יודעת גם איך לספר זה לעולם, ברוך השם. זהו, וזהבי רוב כל התודות, זה באמת זה לך, ברוך השם לך ולבורא עולם. נועה, תעלי פה גם את השיתוף של העבודות שלך, כי אני חושבת שבלי שתראו את האתרים זה עוד לא זה פשוט מדהים. חבל שאי אפשר לראות את הלקוחות לפני שהם מגיעים אלייך, מה היה להם קודם, ממה הם הגיעו. זה פשוט לבנות עסק מחדש, זה מדהים ממש, כאילו עבודה באמת מכלול ופתרון היקפי. תודה רבה, אני אעלה אולי איזשהו קישור. עכשיו אני מנסה, נעבור לרחלי זהבי, כי כן, רחלי כתבה לי שהיא נמצאת פה, בואי נראה אם אני אני רואה מנסה אותך. להפוך אותך רחלי, את כאן? למנהלת. תראי אם קופצת לך איזושהי הודעה, רחלי. הנה, היא פה, את רואה אותה? אני רואה, היא עשתה את הנה, זה. רחלי, יופי. הנה עכשיו. מצוין. רגע, הנה. אמ, יופי, שלום. טוב, לא נתתי שום הקדמה עלייך רחלי, אני פשוט השארתי לך לדבר. אז בואי תספרי קודם כל מה העסק שלך היום, מה הוא היה, ומה השינויים שעשית בשביל להביא אותו למקום הגבוה שהוא נמצא היום. אוקיי, מעולה. קודם כל, כשאני באתי לזהבי, הייתי עוד רחלי שפנגלט, יש לי היום משרד פרסום פייט עם לקוחות ברוך השם פרימיום קבועים, ציבים. חוץ מזה יש לי כל מיני מוצרים ברורים שאני מוכרת, קורסים. כשבאתי לזהבי בעצם הייתי עוד קופרייטרית, וזהבי עזרה לי, הכרתי את זהבי קודם כל בשלב המיתוג, ואתם יודעים, שילמתי לה כזה על פגישה אחת, אבל המיתוג זה לא משהו כזה חד פעמי, ומיד המשכתי לי, ראיתי את הראש הגדול שלה, הבנתי שיש פה משהו, אז התייעצתי איתה לכל אורך הדרך רציני, ברוך השם, כאילו, התחלתי מי שזוכרת את המיתוג הקודם שלי, קופי פייטרית, שזה ממש מה שהיה צריך פה, ואנשים מאוד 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 התלהבו, קיבלתי פידבקים טובים. אנשים הבינו איך שהם מקבלים, ובאמת זה כאילו היה הבשורה שלי. אחרי זה אחרי איזה שנה, עברתי לתהליך שלם אצל זהבי, ועד היום כשאני מסתכלת אחורה אני אומרת, יש לי חברות שנמצאות על הכביש ביחד איתי כבר 5 שנים, ואין להם, אין להם עדיין משפך, ואין להם עדיין מיתוג סופי, ואין להם עדיין מיקוד, ואין להם עדיין... ואני אומרת, כאילו, מה ההבדל ביני לבינם? זה נטו זה שהלכתי לדעת, כאילו באמת אני חייבת את ההכרת הטוב הזה, שפתחתי מיד על המקום את המגשים מהקבוצה,
הובלת אותי גם מבחינה טכנית להבין בזה, גם מבחינה אסטרטגית, שיווקית, מה צריך בדיוק לעשות. לאיזה קהל יעד בדיוק אני פונה, הייתי כל הזמן מפוקסת על הקהל היעד הזה, כיום יש לי ניסיון דווקא בקהל היעד הזה, ולכן אנשים שיש להם קורסים, אנשים שיש להם זהו. רחלי, תספרי עם איזה קהל את עובדת. בואי נשאל גם יותר מזה, מה השינוי הכי משמעותי שאת מרגישה שקרה? את סיפרת שאת היית קופירייטרית רגילה. אני זוכרת שכשהגעת אליי, המילה הראשונה ששמעתי ממך, תקשיבי, אני לוחמת, אני זוכרת את זה, לא סתם השתמשת במילה פייטר, כי באמת, זאת הייתה האמירה שלך, מגיע אליי בעל עסק, אני לוחמת בשבילו כדי שהוא יגיע למקום שהוא רוצה להגיע אליו. ובעצם עם האמירה הזאת בנינו פה איזשהו עסק אחר, עם אמירה אחרת של אני לא קופירייטרית, אני משהו אחר. מה השינוי שנוצר שם, את זוכרת? מה בעצם השינוי שאת באה להגיד לבעל העסק, ללקוח? תשמע, אני לא כותבת שיווקית, מה אני? ספרי טיפה, גם בשביל שנוכל, כאילו, גם בשביל ליצור את ההפניות, כי למה לא? אבל יותר מזה בעצם, מה היה השינוי פה? תראו, בדרך כלל קופירייטרית לוקחת פר מודעה, פר עסקה, פשוט קופירייטרית היא עוסקת בכתיבה שיווקית והיא כותבת את מה שאתה רוצה לפי הרעיונות שעולות לה בראש, לפי החלומות שהיו לה בלילה. מה שאני ראיתי על עצמי, שמהלקוח הראשון, כל אחד שבא אליי, טיפלתי לו מיד במדיה של הפרסום. בדקתי כל הזמן מה קורה וכמה אנשים נרשמו כבר וכמה אנשים, אם זה קורס, וכמה הם כבר צרכו את המוצר בחודש האחרון. נגיד, סתם אני אומרת לכם מאתמול, מהכוחה הקבועה שלי, יש לה קורסים, והיה לי, עכשיו אני באמצע חופשת לידה, ברוך השם, עומדת לקראת הסוף, אבל עדיין שמה, ובתחילת החופשת לידה היא לקחה איזשהו משהו אחר, איזשהו מישהי אחרת, כאילו סוג של מילים כמו שלי, ותכלס נגיד 10 אנשים שהיו אמורים להירשם לקורס, לא נרשמו. למה? כי הייתה עלילה שאני כאילו כל הזמן דוחפת אותה, ולא רק דוחפת אותה, כאילו, אוקיי, אז אנחנו לא הגענו ליעד, אז מה עושים עכשיו? אז איך אנחנו מתקדמים? אז אולי עוד מייל ברשימת תפוצה, עוד משהו. כאילו מבחינתי אני לא עובדת לפי אוקיי, מודעה, אוקיי, פרוספקט, דף מכירה, אתר, אלא מה היעד שלו הגדול, הוא רוצה לרשום עכשיו 2,000 נשים, הוא רוצה לרשום עכשיו 1,000 נשים, ולפי זה נגזרת העבודה שלי. כאילו, עד שאני מגיעה ליעד שם, אני לא מגיעה שמגיע לי כסף. תכלס, אתמול בלילה אני כאילו כתבתי לה, אולי אני אשתף אתכם, אבל לא יודעת אם זה משהו שהיא מסכימה. כתבתי לה, נו, כמה שרפות אלינו וזה, כי לקחתי את הטיפול שקל, לא קורס כאילו שעכשיו עוד 4 אנשים זה כאילו עוד 20,000, כאילו זה משהו רציני. ואז היא אומרת לי, יא די רחלי, כאילו תפסיקי, ההשתדלות היא שלך, עשית אותה מעל ומעבר, עכשיו תהיה לקדוש ברוך הוא לנהל. ומבחינתי כאילו עד שאני לא מקבלת את המשפט הזה מהלקוח, אני לא כל כך עוזבת אותו. לא נכון. אז בעצם החבילה שלך היא לא חבילה אז של מה מוצר. שראיתי זה שכאילו, מה שראיתי שבעצם זה בכלל לא קופי, זה הרבה יותר אחריות. יש כאן איזשהו ליווי שיווקי שאני נותנת לעסקים מאלף ועד תף, עובדת לפי יעדים, עובדת לפי אקסלים, ממש. זאת אמירה מאוד מעניינת, אמירה חדשה, טוב, רחלי תתנתק לנו, אבל אני אגיד רק לכם, אני חושבת שזאת אמירה שכמעט אין עוד עצמאית שיכולה להגיד אותה בפה מלא, כי בסוף זה מפחיד קצת להתחייב לתוצאות. אני לא מתחייבת גם לתוצאות. אבל בסופו של דבר, אני זוכרת שכבר באמירה הראשונה שלך זה משהו שדיבר מתוך הגרון, כאילו, אני רוצה להביא יעדים. ואני מאוד התחברתי לזה, אני גם נמצאת במקום הזה, כאילו, כשאני עובדת עם לקוחות, מאוד מאוד קשה לי להיצמד למסגרת של גישה, לא, יש לנו פה יעד מסוים, בואו נחשוב איך אנחנו מגיעים אליו, ואנחנו לא נצמדים למסגרת מאוד מאוד מוגבלת. כמובן שתמיד צריך מסגרת, אבל המסגרת קצת יותר רחבה. כן, אני נכנסת לנעליים שלך, אני מבינה את הכאב או הצורך, אז אני לא אשאר אותך בלי פתרון. וזה אחד מהדברים שבאמת נלחמת עליהם חזק, ועד היום באמת מדהים איך שאת עושה את זה ללקוחות שלך.
אז תודה רבה. את יכולה לשים פה קישור אגב, כי החטיפייטרים שלכם מהממים. אחד מהדברים המאוד יפים שעשינו שם במשפך זה לקבל חטיפים חמודים של שיווק, אז תשימי פה כדי שיהיה לנו אפשרות ככה להצטרף ולקבל ממך. תודה רבה רחלי. יופי. מגיע לך כל מיני. יאללה, בהצלחה. אני לא יודעת בדיוק כרגע מה המפרט של כל התוכנית ומה כל הסילבוס של גבי, אבל כמו שהתרשמתי מלמעלה, נשמע אחד הדברים הטובים, ולא היה אחד שהתקשרה ושאלה אותי איך היה התהליך וזה וזה, ולא המלצתי על זה מלא. כן, יש כאן מישהו שהוא מקצועי בסדר גודל, עם ראש גדול, עם חשיבה טובה, ואני חושבת ששווה לכם. תודה רחלי. אז הנה התוצאה של זה, שמתי קישור מי שמסתכלת. תודה. יופי להתראות. אז בעצם בואו נשאל שאלה כזאת, מה מנע מכל אחת שמשתתפת פה, מה מנע ממך בעצם עד היום? למדנו פה על הרבה מניעים, כל מיני דברים שבעצם חוסמים אותנו מלגדול, דברים שנשארנו, גרמו לנו להישאר באזור הנוחות. אני מאמינה שכל אחת שהייתה איתנו פה עד עכשיו כבר מצאה לעצמה את הסיבה למה עד היום היא לא עשתה את השינוי הזה שהיא רצתה לעשות בעסק. תרשמו לי רגע בצ'אט, זה פשוט דבר מעניין בשביל להבין באמת איפה אנחנו נמצאות היום. מה מנע ממני? זאת אומרת, היו לנו פה כל מיני סיבות, רחלי העלתה פה קישור למי שרוצה, ממליצה ממש. אני אולי אזכיר קצת את הסיבות שהיו לנו עד עכשיו. דיברנו על איזושהי אמונה או תפיסה, שגרמה לי להישאר במקום הקטן. ואחר כך דיברנו על 4 המרחיבים. המרחיבים זה אומר כל מיני אפשרויות שגורמות לנו בעצם להרחיב את אפשרות הרווח של העסק. האם לא הייתי מספיק מחוברת לעסק שלי? יכול להיות שלא האמנתי שיש אפשרות לעשות איתו משהו, שיש אפשרות עם העסק שכבר עבדתי איתו כל כך הרבה, לעשות משהו באמת משמעותי. אז כותבת פה אולי ביטחון ותעוזה. אני רוצה לשאול אותך, מה בעצם גורם לנו לביטחון ותעוזה? זה משהו שהוא בהחלט נרכש, אבל בואי נבין רגע מה השורש. תרשמו לי מה לדעתכם מביא אותנו לביטחון ותעוזה, משהו שבאמת גורם לנו ככה לזוז. אז זאת אומרת, לא מספיק מאמינה בערך שאני נותנת, אני מסכימה איתך לגמרי. בעצם, אם אני לא מסכימה מספיק עם הערך שאני נותנת, אז טוב, יש פה עוד תגובה של החלטה, וזאת באמת אחד מהדברים, כאילו, אני מחליטה כאן ועכשיו שאני עושה את זה, אז זה בעזרת השם קורה. זאת אומרת, אם החלטתי שזה חייב לקרות וצריך עוד פה שינוי, זה קורה. חוויה של הצלחה, באמת סיפורי הצלחה, זה אחד מהדברים. אני ממליצה לכם, אני אתן לכם פה עוד איזשהו כלי. חוויה של הצלחה זה אומר, אם אין לך עדיין את החוויות האלה והלקוחות לא משתפים אותך, תצרי את הקשר ותשאלי אותם איך היה, האם הועלתי לך, מה עשיתי לך, כאילו, האם היית שבע רצון, מה היו התוצאות של מה שנתתי לך, זה אחד מהדברים שנותנים לנו מוטיבציות וביטחון לגדול, בהחלט אחד מהדברים. עוד למצוא נקודת חוזק, הצורך, טוב, בהחלט, החשבון בנק תמיד הוא זה שממריץ אותנו, נראה לי שבלעדיו היינו באמת נשארות בבית, כי זה מה שנותן לנו בסוף לצאת מאזור הנוחות, בהחלט. בסוף אנחנו יוצאות בשביל לפרנס. עם כל זה שאנחנו צריכות את הסיפוק והאנרגיות בחוץ, אז בסופו של דבר, אם לא היינו צריכות את הפרנסה, מסתבר שהיינו נשארות בבית, ואולי מדי פעם יוצאות קצת לגינה וכדומה, היינו מוצאות לעצמנו את הסיפוקים האחרים. יפה, אז את כותבת, אני מאמינה במוצר שלי ב100%, אבל הביטחון שמי אמר שעכשיו זה מה שיעזור. אחד מהדברים אני אתייחס לשאלה הזאת ואנחנו נעבור הלאה, כי יש הרבה מאוד מניעים וכל אחת יש לה מניע אינדיבידואלי אחר לחלוטין. אבל אחד מהדברים שבאמת אנחנו מסתפקים בהם, האם הלקוח שהגיע אליי עכשיו אני יכולה לעזור לו, ובשביל לבדוק את זה, וואי אני לא מסכימה עם זה שביטחון עצמי הוא מוצר מולד, שנייה אני אתייחס לזה עוד רגע, בשביל לבדוק בעצם איך האם אני נמצאת במקום מספיק מאמין במוצר שלי, וגם האם אני יכולה לעזור ללקוח שלי, זה שני נתונים שבאים במקביל, כי כשאני יודעת ואני מאמינה בפתרון, ואני יודעת גם לאיזה צורך או כאב אני פותרת, אז אני אתשאל את הלקוח מראש, אני אשאל אותו, תגיד לי איפה אתה נמצא, למה הגעת אליי, למה אתה צריך אותי, כשאני מבינה את זה לעומק, אז אני יכולה להגיד אוקיי,
אני יכולה לעזור לך, או שאני יכולה להגיד, תראה, ספציפית בחלקיק הזה, שחלק מהבעיה שלך יכולה להיפטר פה, חלק לא. ויש דברים שאני יכולה להבטיח שהם יקרו, יש דברים שאני אגיד סטטיסטית, זאת אומרת, כל אלה שהיו אצלי, אז 90% באמת הגיעו להכנסה כפולה. בסדר? כשיש לנו את הסטטיסטיקה הזאת, אז אנחנו לא מתחייבים, כי יש באמת כאלה שלא יקבלו תוצאה, בכל מיני תחומים, יש דברים שהם באמת בידי שמיים, נשארים בידי שמיים תמיד, אבל כשאנחנו מסתכלות סטטיסטית, יש את דרך הטבע, ובדרך הטבע, בדרך כלל, כשאני עושה ככה, יוצא ככה. זה אחד מהדברים. על ביטחון עצמי הוא מוצר נרכש מאוד. אני לא מסכימה עם זה שזה מוצר מולד, כי בפועל אני פשוט רואה את זה בשטח. אני אספר לכם אפילו סיפור אישי על עצמי, וגם שמעתי את זה מאוד בכוחה. פעם לא הייתי מסוגלת להרים טלפון ללקוח, להגיד לו שהוא חייב לי תשלום. גם לא הייתי מסוגלת ליצור מחירות יזומות, שזה אחד מהדברים שדורשים הרבה אומץ. זה היה פשוט מנותק ממני. כאילו מבחינתי שהטלפון יישאר בצד. וזה ממש נרכש. אני פשוט למדתי לרכוש את זה. כשהייתי בטוחה בעצמי, שמעתי סיפורי הצלחה, ולאט לאט עם השנים, זה דבר נרכש לחלוטין, והיום אני כבר שכחתי מכל הסיפור הזה, וכשאני מלווה לקוחות במקום הזה שאומרות לי, תקשיבי, מה אני אעשה? אין לי ביטחון עצמי, אז יש לנו את הכלים בשביל לרכוש את זה, בהחלט. יפה, אז יש היום בלבול מאוד גדול בשוק, אני מסכימה, זה נכון, כי באמת כל אחת נותנת, אני פשוט ממליצה לנשים שרוצות לעשות עם עצמם שינוי, תבדקי מה בעצם, קודם כל שתהי ברורה מה את רוצה, לאיפה את רוצה להגיע, כשברור לך לאיפה את רוצה להגיע, תבדקי עם כל אחד מהיועצים, כל אחד מאלה שיכולים לתת לך פתרון, תבדקי איתם, מה הם בעצם מציעים, ותשאלי אותם איך הם יכולים לעזור לך, לרוב אנחנו יכולות לפי התשובה שלהם להתחבר או לא להתחבר. ואני מסכימה עם זה לגמרי שיש אנשים שמתחברים, כאילו אנחנו צריכים לבדוק למה אנחנו מתחברים בסוף ומי באמת מציע לנו את הפתרון שמדבר אלינו. וזה אחד מהדברים שבאמת כשאנחנו מבינים מה המטרה, לגמרי אני מבינה מה המטרה שלי ואני דבקה בה, אז יהיה לי גם יותר קל לחפש מה הפתרון שאני רוצה. כשאני לא ברורה עם המטרה שלי מאוד מאוד קשה לי. ויופי, אנחנו עוברות רגע לשלב הבא. אם עד עכשיו קיבלת את כל המניעים ואת רוצה להמשיך לעבוד עם עצמך בשמחה, המצגת הזאת בעזרת השם אני אשלח אותה לכל מי שנשארה פה בעזרת השם, נשלח אותה, תוכלו לעבור עליה, תעבדו עם זה, תעשו עם עצמכם את השינוי, תחשבו מה הדרגה הבאה שלכם, ותרימו את הרגל כמו שרוחי אמרה, כי זה בהחלט אחד מהדברים. אבל אם את רוצה לעשות את השינוי כאן ועכשיו, כי מכל סיבה שהיא, יכול להיות שהחשבון בנק שלך כבר, זהו, דורש את זה. יכול להיות שאמרת לעצמך, די, כבר עבדתי מספיק עם עצמי, עשיתי כל כך הרבה ניסיתי, כל כך הרבה אקטים שיווקיים כבר השתמשתי ועוד לא הגעתי למקום שאני רוצה להגיע אליו, עוד לא הגעתי למדרגה הבאה, אני עדיין לא מסוגלת לראות את המדרגות החדשות שאני יכולה לעלות אליהן, אז פה אני ממש ממליצה לכם, זו תוכנית חדשה, אני אשתף אתכם רגע בתוכנית וגם נראה מה בעצם ייחודי בה, כי זו תוכנית שההרכב שלה הוא לגמרי אחר ממה שגם אני נתתי עד היום וגם מה שמציעים היום בחוץ. שנייה, אני אשתף רגע את התוכנית. אוקיי, אז זאת התוכנית שלנו, ואני אקדים רגע, אני אסביר לכם בעצם מה מיוחד בתוכנית הזאת. עד היום ליוויתי עצמאיות בשני מישורים, גם בליווי אחד על אחד, שזה אחד מהדברים שאני מאוד אוהבת, כי אמרתי לכם הרבה אינדיבידואלי, וגם כשאנחנו מגיעות לקבוצה יש את הרווחים, וכשאנחנו מגיעות לליווי אחד על אחד יש את הרווחים, בכל אחד מהם יש הפסד ורווח, אבל בליווי אחד על אחד אני בונה תשתיות רווח, ובונה חזון אינדיבידואלי לחלוטין לעצמאית שמגיעה אליי. זה אחד מהדברים שעד שאנחנו לא נכנסים לעומק העסק, קשה מאוד לבנות אותו. קשה להגיד ללקוחה, תקשיבי, זה מה שנכון לך. צריך להכיר אותה יותר לעומק, גם את הלקוחה בעצמה, גם את האפשרויות שלה, גם מבחינה תקציבית, גם מבחינה מנטלית, גם מבחינת יכולות, כאילו, אם נניח אנחנו מדברות על עוד מוצר להתמקצע, אז איזה מוצר, ומה נכון, ועם מי עבדת עד היום, מה הגרעין שלך כיום, זה הרבה מאוד מרכיבים, פרמטרים שאנחנו בודקות אותם ביחד, ומתוך ההיכרות שלי ושלה עם השוק שלה, אנחנו בעצם יוצרות את החזון שנכון לה, בשביל להגיע למשכורת שהיא רוצה להגיע. זה ברמה אינדיבידואלית, ברמה של אחד על אחד. מצד שני, כשליוויתי עצמאיות בקבוצות, וכבר ברוך השם 9 מחזורים כבר מאחוריי, זה היה תהליך, כל קבוצה זה תהליך של 10 מפגשים, מתחילים מבנייה של תשתיות ומגיעים עד למשפך שיווק שכולל הכל תמחור, ניהול מחירות, ניהול זמן ותקציב, הכל נמצא שם. כשאנחנו מגיעות בעצם לסוף, אני אומרת לעצמי, איזה רווח מטורף. אני זוכרת את האמירות הראשונות של עצמאית שהגיעה,
של אני לא יודעת, לא בטוחה שזה מתאים לי, בואי נבדוק, כאילו בואי נראה האם העסק הזה באמת טוב לי, אני אבדוק, אני אגיע לקבוצה, אספר עליו, נראה מה בנות אומרות, ופתאום בסוף הקבוצה, הביטחון הזה של שיתפתי את כולם, קיבלתי חוות דעת, היה לי גם בשביל מה לתרגל עם עצמי, כי יש פה קבוצה שמחייבת אותי, הדבר הזה לא נמצא באחד על אחד, באחד על אחד נשים לפעמים יכולות להגיד לעצמם, אוקיי, אני אתקדם, אבל נראה מתי, הם גם לא, אין להם את החדר מורות הזה של הוועידה הפתוחה הזאת של שאלות שעולות מדי פעם, והן רוצות לקבל חוות דעת בפורום מצד אחד סגור, כי אני לא רוצה לשתף את השאלות שלי בפני כולם, ומצד שני, אני כן רוצה שיהיה לי מקום לשתף שאלות בפורום סגור שלא יעברו הלאה. זה גם יוצר הפניות, כי אנחנו נטוורקינג, כשאנחנו מכירות אחת השנייה מאוד מאוד טוב, מלא מכירות נסגרו דרך קבוצות, דבר מדהים. וכל הזמן שאלתי את עצמי איך בעצם אני משלבת את זה, וזה מה שעשיתי פה בעצמאיתה. הרעיון פה זה לקח 60 ימים שאנחנו משלבות גם ליווי אחד על אחד וגם קבוצה, כל מה שהקבוצה נותנת תהיה בקבוצה, וכל מה שהכי מתאים על ליווי אחד על אחד בשביל לבנות את התשתית הכי אינדיבידואלית יהיה בפגישות אחד על אחד, ובעצם השילוב הזה נותן לנו את הרווחים של שני הצדדים, ואני מאמינה, וזה מה שאני רואה עד היום, חובה את זה, שזה הדבר המהפכני, כאילו זה מה שבסוף מביא את בעלת העסק למקום שהיא רוצה להגיע אליו. אני לא דוגלת למעשה בקורסים דיגיטליים שבסוף שוכבים במגירה, כי למעשה זה נותן לנו הרבה כלים, אבל זה כלים מאוד פושים, ולכן התוכנית הזאת בעצם משלבת הכל ברמה המעשית כאן ועכשיו. אז בעצם למי היא מיועדת? קודם כל היא מיועדת לעצמאיות, כמו שאמרתי לכם, עצמאיות שיש להן ברגע שהיא תשתית של גרעין לקוחות ראשוני. אם אין לך את זה, יש בהחלט מה לעשות, את יכולה ליצור איתי קשר, אני אספר לך בדיוק מה עושים עם זה. אבל למעשה אני עובדת פה עם עצמאיות שיש להן גרעין לקוחות ראשוני, הן יכולות להיות גם 20 שנות ותק, אבל הן רוצות לעלות את המדרגה הבאה, להניב גם סיפוק, אנרגיות וגם רווחים משמעותיים, לעבוד בתנאים שמתאימים להם, אני מאוד מאוד דוגלת בזה, כי אני חושבת שבסוף אנחנו אף פעם לא רוצות שהעסק יהיה על חשבון הערכים שחשובים לנו. אגב, אחד מהדברים שאני אציין פה, אני לא מתעסקת בכלל עם כל הכלים היותר פתוחים, אפילו לא וואטסאפ, אני פשוט לא מכירה אותם, וברוך השם, המשפיכים השיווקיים עובדים מדהים, גם בלעדיהם, ואולי אפילו יותר בלעדיהם. ואם אני מחפשת לשווק ממוקד, בלי להתפזר ולראות כל הזמן לכל כיוון, כי בסוף זה לוקח הרבה מאוד זמן, ומוציא אותי מותשת. אז מה אני עושה בשביל זה? למעשה, כמו שאמרתי לכם, אני הבאתי כבר הרבה מאוד, אני אעלה פה את הקישור שתוכלו לעבור למי שמעניין אותה. מה כוללת התוכנית? אז קודם כל זה ליווי אסטרטגי, כמו שאמרתי לכם, אחד על אחד, זה ממש פגישות אישיות, כשהתוצאות זה היעד שלי, זאת אומרת להביא את הלקוחה גם לחזון ברור, גם למשפך שיווקי מאוד ממוקד, ולדעת איך היא עושה את התהליך הזה, ויוצאת איתו החוצה לקהל שהיא רוצה, זאת אומרת זה לא רק לצאת איתו החוצה, זה קודם כל להיות מחוברת לעסק שלי, להבין שיש לו פוטנציאל רווח מאוד מאוד גבוה, או ליצור את הפוטנציאל רווח הגבוה, ואז לצאת עם זה החוצה ברמה המקסימלית. וכמובן בגלל שיש לנו גם את המפגשים הפרונטליים, המפגשים התקדמו בבני ברק במתחם קליקה, והמפגשים הם בעצם מפגשים פרונטליים שאנחנו מתפעלות את מערכת השיווק במפגשים עצמם. זאת אומרת, אם עכשיו בניתי את החזון, ואת כבר יודעת מה החזון שלך, היה הדבר לבוא למפגש הפרונטלי, וזה יקרה מיד אחרי הפגישה הראשונה, אנחנו קודם כל נעשה פגישה אחת עם כולם, ואז מפגש פרונטלי, אני אומרת נעשה, אבל זה ליווי רק שלי, אין לי מנטוריות, אני אוהבת את המקום הזה של אני נותנת, לא עם מישהי אחרת, מהמקום הכי נכון. את מגיעה לקבוצה, ואת פשוט יושבת עם עצמך ומתרגלת מה אני הולכת להגיד בקבוצה, זה דבר מדהים איך שזה עובד, פשוט קורה. גם כאלה שעדיין חסרות ביטחון עצמי, זה דבר מולד בהחלט, יש לנו את הקבוצה התומכת, יש לנו חומרי למידה פעילים, אני שולחת מצגות ומדריך דיגיטלי שבאמת נותן את הסיכום של כל התוכנית, ורגע לעבור איתכם הסילבוס, מה בעצם קורה במפגשים. אז השלב הראשון, כמו שאמרתי לכם, זה לבנות את העסק, זה מפגשים אחד על אחד, זה עוד פגישה אחת או שתיים, תלוי בצורך, וברוך השם, כשליוויתי עצמאיות, הפגישות האלה זה דבר מדהים, זה פשוט מהפך לעסק, מהפך. הייתה לי בדיוק לקוחה, שהייתה אצלי במפגש אחד, היא אמרה לי, תקשיב, יש לי כזה בלגן, זה לא יספיק. אמרתי לה, בואי ננסה. מפגש אחד היא הייתה כל כך באורות, היא אומרת לי, פשוט יכולה לישון בלילה.
זה באמת נותן לנו פתאום איזושהי מפה, תקשיבי לאיפה אני רצה, מה אני עושה עם עצמי. אז זה להכיר אותך, להכיר את העסק שלך ולבנות את החזון עם הפוטנציאל רווח הכי גבוה, וכמובן אני יושבת גם על אריזה חדשה של חבילת מחירה, כולל התמחור. ברוב התחומים, ממש ברוב רובם של התחומים אני כבר יודעת, אני לא שולחת אותך לשום סקר שוק, אני פשוט יודעת מה רמות התמחור, ולפעמים במקרים מאוד נדירים, זה תחומים מאוד ייחודיים, אז אנחנו יוצרות איזשהו סקר שוק קטן ואז אנחנו מגיעות לתמחור. אבל אנחנו יושבות על תמחור שלבי מתקדם, לא בבת אחת למחיר הגבוה, אלא משהו שתהיה מסוגלת גם לעמוד בו. ואחר כך יש לנו מפגשים פרונטליים. במתחם קליקה יש לכם אפילו את התאריכים פה, זה מפגשי בוקר, של חשיפה בשטח. זה הדבר שבאמת מוציא אותנו עם ביטחון עצמי מאוד גבוה, וגם נותן לנו את התרגול הזה של איך אני מספרת על עצמי. יש פה גם פיתוח מיומנות מחירה, שזה המפגש הבא. זה אחד מהדברים ששמתי לב כמה שנלמד על ניהול מחירות, אם לא נעשה את זה בשטח, בסימולציה, הפסדנו את זה. בעצם במפגשים האלה אנחנו לומדות איך מנהלים מחירות, וזה עניין של כמה דקות, השלבים הם מאוד מאוד ברורים ומדויקים, ומיד אחרי זה אנחנו עושות את זה פשוט על במה. כל אחת בעצם מנהלת שיחה מול כביכול לקוחה פוטנציאלית, ועולים שם תובנות, ובסוף כל אחת יודעת לעשות את זה, או לפני שהלקוח מתקשר היא כבר עשתה את זה, היא כבר יודעת איך עושים את זה. הדבר הנוסף שאני מלמד במפגש פרונטלי, זה לנהל זמן ותקציב, וזה אחד מהדברים, אני חושבת שאחד מהדברים המשמעותיים בכל התהליך הזה, כי הרבה פעמים ההתפזרות שלנו, והבלבול שנוצר לנו בכל הניהול העסקי, יושב על המקום הזה של איך אני מנהלת זמן ותקציב בצורה נכונה לי, לא סתם תהליך ששמעתי ממישהי, אלא באמת נכונה לי, ואני מנהלת את זה נכון, גם כמה נכון לי להשקיע בעסק, כמה זמן אני רוצה להשקיע, והמפגש האחרון הפרונטלי הוא איך אני בעצם מגייסת לקוחות משלמים, אני מלמדת את המבוא לכל מערכת השיווק, זה מבוא שנותן לנו ממש סקירה מלאה על כל מערכות השיווק והחשיפה, ואחרי זה אני יושבת איתך אחד על אחד, זה אומר איך אני בונה משפך שיווק בעצמי, כי המכלול של אפשרויות החשיפה והשיווק היום הוא אינסופי, אפשר לומר שהוא ממש אינסופי, וכשאני מגיעה למשפך שיווקי לעצמי, שואלת עצמי מה, אז אני חייבת רשימות תפוצה, אני לא אוהבת לכתוב, אני חייבת לעשות כנסים, אני לא בן אדם שיודע לעמוד על במה, אז באמת כל אחת מה שמתאים לה, זה לגמרי אינדיבידואלי, ולכן אני בונה את המשפך השיווקי רק באחד על אחד, ברמה שאנחנו פשוט יושבות על מפה מסודרת, קודם כל להבין מה נכון לי, גם מבחינת היכולות שלי וגם מבחינת תקציבית. אגב, אחת שאלה אותי בתחילת הוובינר, איך אפשר בעצם לחשוף ולפרסם בלי תקציבי פרסום, ואני יכולה להגיד לכם שבהחלט יש אפשרות לפרסם בלי תקציבי פרסום. כל זמן שאין לנו תקציבי פרסום, זאת אומרת, העסק לא מספיק מרוויח בשביל שיהיה אפשרות להפריש ממנו רווחים, אנחנו משקיעות המון במשאבי זמן, ויש המון מה לעשות במשאבי זמן, המון. כשאני ממוקדת, זה דבר מדהים והוא עובד מדהים. אז אנחנו פשוט בודקות את הנתונים ומכינות לנו מפה עם תאריכים וממש יעדים מאוד ברורים. אתם מקבלות, כל אחת שמשתתפת בעצם מקבלת מערכת מנטורית אישית שאני בניתי, יש בה תיעוד מלא של כל מה שקורה לי בעסק. כל שיחת מחירה שנכנסת, מיד אחרי שבעצם בנינו את המשפך השיווקי, שיחות מחירה, כל פעולת שיווק שהגדרנו יד, אז איך בעצם, מתי אני עושה את זה, יש לי שאלות תוך כדי, הכל מתועד שם. מה שקורה שאחרי חודשיים, אני יוצרת איתך עוד פגישה, ואנחנו בודקות איך התקדמת, מה היה נכון, מה לא נכון, מה בעצם את רוצה לשפר שם, לדייק, ואיך ממנפים את זה מכאן ואילך, והתהליך הזה באמת הוא תהליך היקפי לגמרי, תוך 60 ימים בעזרת השם, זה טיפה יותר אולי מ-60 ימים, כי הפגישה האחרונה של הבקרה, היא לוקחת עוד חודשיים, אבל למעשה, את המשפך השיווקי ולצאת לאור, תוך 60 ימים, ואת כבר אוטוריטה מבפנים, רק נשאר לצאת עם זה החוצה, ולצאת החוצה זה כבר דרך מאוד מאוד ברורה. עכשיו, אם יש לך שאלות, ואם את מרגישה שלא מתאים לך ההיקף הזה, אני נותנת פה פגישת התאמה, בדיקת התאמה ממש במתנה, תרשמי לי פה, אני מעלה לכם רגע את הקישור פה בצ'אט, פשוט
תרשמו לי, תלחצו שם על בדיקת התאמה, תמלאו פרטים ואני אחזור אליכם בעזרת השם. זה יכול להתאים גם לאחת שמתאים לה היקף מאוד קטן. אנחנו פשוט נבדוק מה מתאים לך ואיך נכון לך בעצם להתקדם מהמקום שאת נמצאת בו היום. יש כאלה שיגיעו אליי בפגישה אחת וסיימנו, ממש סיימנו, כאילו היו צריכות רק דיוק תהליך, ויש כאלה שהתהליך המלא הוא זה שגרם להם בסוף לעשות את הקפיצה המשמעותית הזאת. אז רק שנייה אני אשתף אותו כאן, רק רגע. טוב, אז הוא נמצא לכם פה. מצוין, כל מי שרוצה יכולה להיכנס, לבקש בדיקת התאמה. אני בעזרת השם משתדל לחזור בימים ראשון ושני. זה הימים שבעזרת השם אני אחזור לכל השאלות. יש לכם פה גם המלצות של נשים שכבר היו בתוכניות, חלק מהם תוכניות, רובם היו פה בתוכניות היקפיות מאוד. יפה. כמה עולה התוכנית הזאת? אני מאמינה שזאת אחת מהשאלות הגדולות. אז כשאני מלווה את האחד על אחד ואת הקבוצות, התשלום הכולל הוא באזור ה-20,000, והמטרה שלי הייתה פה לקחת את כל הסיפור הזה ולעשות ממנו תוכנית שבאמת יכולה להתאים לכל אחת. המחיר פה הוא לא גבוה יחסית לתוצאות שאתם מקבלות, זה ממש יותר מלהכפיל רווחים, זה איכות חיים גם. אז העלות היא 8,900, ולמי שסוגרת עד יום רביעי נתתי פה טווח זמן די ארוך, כי חשוב לי גם לדבר איתכם ולשמוע אם זה מתאים, אני לא מקבלת כל אחת, זה רק למי שאני באמת חושבת שהתוכנית עוד באמת תצמיח אותה, כי כמו שאמרתי לכם, יש כאלה שצריכות פגישה אחת, יש כאלה שעוד לא מספיק בשאלות בשביל להגיע לתוכנית הזאת ולצמוח ממנה, אז נעשה את הבדיקת התאמה, ואם זה יוצא עד יום רביעי, אם עד יום רביעי את רוכשת, את סך הכל משלמת 7,200, שזה אפשרות גם בתשלומים של 10 תשלומים, וזה בהחלט ממליצה לכם מאוד. טוב, יש לכם פה שאלות למי שמעניין אותה, ויש לה עדיין שאלות, כמובן אפשר לשאול שאלות גם במייל, יש לכם פה את כל הפרטים, הכל נמצא פה למטה, גם במייל, גם בטלפון, אפשר להתקשר ולשאול. עדיף כן להתקשר בשעות הבוקר או הערב ביותר מאוחרות, אני יכולה לקבל עד 11 וחצי. אם יש לכם שעות מסוימות שאתם מעדיפות שאני אחזור אליכם, אז תרשמו לי פה בטופס, וזהו, היה ממש נחמד. אם יש לכם עוד שאלות, אני פתוחה עוד 2 דקות ככה. מישהי כותבת פה שעל יחיצה לבדיקת התאמה מגיעים לדרייב, אז אני אבדוק את זה. אוקיי, אני לא יודעת, אני אבדוק את זה, במידה ויש שם בעיה אני אתקן את זה בדף עצמו. טוב, כל שאלות של כמה עולה פגישה אחת וזה, את הנתונים ממש משתנים, אני בשמחה יענה לכם, תתקשרו, אני בהחלט יכולה לתת לכם מענה על זה. מי שכותבת פה צריך לרדת לתחתית הדף ושם להכניס פרטים, כן, פשוט לרדת לתחתית, ומי שרוצה בדיקת התאמה זה פשוט להכניס את הפרטים, אני בעזרת השם אחזור לכולם. טוב, לגבי הקלטות של הוובינר, כן, יש לי הקלטה, ייקח יום-יומיים, אני מקווה שבראשון או בשני אני אשלח לכם את ההקלטה, אתם יכולות בהחלט, אני חושבת שזה כלים שכל אחת יכולה להשתמש ולצמוח איתם. יופי, אז שמחתי להכיר ואני אשמח להכיר הרבה יותר, להתראות ושאלות בהחלט אפשר לפנות בכל זמן. המון הצלחות לכולם.